טוב, חול המועד. מה זה הדבר הזה, חול המועד? חול בתוך המועד. חשבתם את זה פעם? חול המועד זה כאילו מועד או חול? אתה חי חי חול, אבל זוכר שיש מועד שהוא מועד. סתם, אני רואה אתכם, אני אומר, וואלה, חול. נראים כמו חול. אה, חולצה לבנה. יפה. חולצה לבנה, לא עופר גם. לא עופר מתקדם. אני גם, ככה. גם. בעיקר. אה, רק בגלל זה? אני אתמול במעט אחר הבת. הבת החגיגי. טוב, אז יש בזה מחלוקת הזה, אבל כתוב שכן יש עניין ללבוש. מעריל היה לובש את הלבוש של שבת בחול המועד. אני חושב שדיברת איתנו על זה בשנה שעברה. לא, על סוכות. סוכות, יפה מאוד. מעריל לבש את הקיטה של שבת. אני רואה שמה שאני מדבר, אבל... היה מק אחד אצלנו, היה מק אחד אצלנו בדחן שהיה אומר, אני אומר לכם עכשיו דברים חשובים, אז שימו אתם באוזן אחת. הבנו מור הזה, כאילו כולם שמו אתם, ואז הוא אומר, תדריכי בטיחות. זה עשו זה, אז הקו גבול הזה, הקו גבול הזה, אל תראו מעבר לזה, אל תראו. אחרי זה הוא אמר, שימו את האתם, שסיים לדבר, אמר, עכשיו שימו את האתם השני, תערבבו את זה בפנים, זהו, אם לא היה לכם את האתם, זה היה יוצא מאוזן השנייה. אז כסות, אני מסכים שמעריל היה נוהג ללבוש בגד של שבת. זה לא בטוח שזה מעיקר הדין. אבל כן מעיקר הדין, ללבוש משהו מכובד מהרגיל. מכובד מהרגיל. שגם יש משהו באוכל. מה באוכל? בדי. לכבד את חול המועד במאכל ובמשתה ובכסות. שלושת הדברים. מאכל, משתה וכסות. כל יום. כל יום, בכל המועד. לאכול ארוחה... בשר. ואם אדם אוכל, יוסיף משהו שהוא לא רגיל להרזיב בו. טוב, כמו שבת, להדיר בתפשי. כן. אבל, יש עניין אחד שהוא ודאי איסור גמור, והוא עשיית מלאכה במועד. לצורך העניין, לכתוב בכל המועד, אם לא דבר מצווה, אם לא דבר עבד, כגון חידושי חוד תורה שהתחדשו לך, או אפילו משהו שאתה רוצה לזכור, זה יכול להיות גם דבר עבד. רשימת קניות. או רשימת קניות. אם למשל קניות נסעודה זה בסדר. כן, יכול להיות. צריך מצווה, אבל לפעמים אני אומר עצמי, אולי אתה יכול בלי כתיבה? אז אומרים, יש כאלה שאומרים, אם כבר אז תכתוב בזה, שזה יותר קל. אבל הרב צוקר מנבר לא ענה לי בהודעת אס-אמס, הוא אמר לי גם באס-אמס, אם זה לא דבר עבד, אני לא עונה. זה מדהים. לא, אבל לכתוב נניח על הגמרא, לא יודע, על הספר. זה מותר? בטח, לימוד תורה, זה לצורך מצווה, זה ודאי מותר. עוד שנייה אני אגיד, זה עוד יותר מזה, לא רק שזה מותר, זה אולי נושא כאילו. אבל לחבס, כולם שואלים, מה הבעיה לחבס, כאילו, מה, שם בתוך המכונה שביסה לזה. לא, אסור. זה מלאכה. זה מלאכות שיש בהן תורך, ומלאכות שיש בהן עשייה, יצירה חדשה. תחד, חצות ידוד. אסור. אדם הולך לעבודה בכל המועד, כתוב, לא יראה סימן ברכה בעבודתו. אם אדם הולך... זה חצות היום, זהו, לא יראה סימן ברכה. מה זה חצות היום? של יהודה לד, לא? מיהודה לד עד סוף פסח. מיהודה לד עד סוף פסח. אז כל חול המועד. גם בחול המועד סוכות, אותו דבר. אם אדם עובד בחול המועד, לא רואה סימן ברכה. אז אמרתי... מישהו הלך לעבודה, אמרתי לו, מה אתה מרוויח מזה? אתה גם עובד וגם לא מרוויח בסוף. אבל סופר עם דברים כאלו. לא, זה ודאי. כי זה צורך המועד. איך נוכל לקנות, איך כל העולה רגלים וכל זה יכול לקנות. טוב, אומר פה המשנה ברורה, היית בירושלמי. טוב, גם אני לא נכנס לגדרים, כי זה המון המון גדרים מדויקים, מה זה דבר העבד. חמישה דברים התירו בכל המועד. הרב ראי כתב לנו. כתב לכם את הגדרות? כתב לנו קיבוץ של הלכות חול המועד, והוא גם כתב את החמישת הדברים. אה, כתב. טוב מאוד. הרב ראי מאוד משקיע בכם, אשריכם. כן. אז... כן, הדבר, המלאכות המותרות בחול המועד הם חמישה. דבר העבד וצורכי מועד. צורכי שניים? מועד, שני דברים. דבר העבד וצורכי מועד. ומי שאין לו מה לאכול, מותר לו לעבוד. כלומר, אדם שזה הפרנסה שלו, מקיימת אותו.
אין לנו דבר כזה. וצורכי רבים. צור העניין צבא ודאי שמותר לעשות הכל לצורכי רבים. ומעשה עדיות. שזה מלאכה... כל אחד יכול לעשות וזה לא משהו תשומת לב, לא? לא בדיוק. לא משריך ריכוז ועשייה מיוחדת. אלא אדם מדליק את האור, מחבל את האור. זה ודאי שמותר, מעשה עדיות. קשירת ציצית. קשירת ציצית עשו. למה? זה לא משך. בגלל הצורך מצווה. זה הטעם הנוסף. לא, אבל מה הגדרות של משיכת תשומת לב? היה כתוב פה צורך מצווה. הצורך רבים זה צורך מצווה. מה אמרת ידידי? איך אני יודע מה... יש הגדרות למלאכת עדיות מה... אז זה באמת בגלל זה, אני אומר, זה המון פרטים. זה מסתעף להמון פרטים, צריך להיים בזה. בכבישה זה ידעות. זה טרנת, מה? אני למשל לא יודע לעשות את זה. לא, אבל באמת, זה לא מושך תשומת לב, כאילו זה... אתה הולך בבית, אתה רואה אמא שלך עושה כביסה, אתה אפילו לא מתקיל, רגיל. כן, אבל אמא שלך לא אומרת שזה תואר בשביל לעשות כביסה. לא, כאילו, וואי, יש לי כביסה לבד. תגיד לי כתיבה, זה לא מעשה עדיות? זה גם לא מעשה עדיות. אז זה אוקיי, אז מה שאני כאן, שזה לא מה שאתה מבין עכשיו. מעשה עדיות, הכוונה, מעשה שאינו מצריך תשומת לב בכלל, בוא נראה. זה לא נחשב אידיוט. זה הדבר שאתה הכי מעביר על... אין מחפשים בכל המועד. אם אתה תכתוב עכשיו איזה שלושה דפים, איזה נאום או משהו. אתה מגדיר לי, לא עכשיו לכתוב דברים זה, אבל... אין מחפשים, לא מסתפרים. לא מסתפרים בלי קשר על זה. אם אתה מסתפר זה לצורך המועד, או טוב. אז למה אחרי חצות אפשר להסתפר? זה בערב חג. כי זה כבר מתחיל החג. מי חצות היום? שם מתחיל קורבן פסח? אבל בדיעבד אפשר להסתפר ולהתגלח בכלל. בדיעבד כן. נראה לי שבדיעבד מותר. כן, אבל האיסור בכל המועד הוא לא מישהו. מצווה לגלח בערב יום טוב. מתוך... לא, רוצים שעשה את זה לפני חצות כדי שיתפסס לך מחשבה. כן, זה כמו קריאת שמע. אבל אם אחרי חצות, אתה יודע, לא הספקת. אתה יודע שלא זכרתי את ההלכה הזאת. הדבר של חמים, למדתי את זה. שכחתי את ההלכה הזאת, הזכרת לי. מה זה? שאסור להסתפר אחרי חצות בפסח. בדיעבד מותר? בדיעבד מותר. זה עד חצות, מה שחמים אומרים עד חצות. נכון, אבל בדיעבד, אם אתה רוצה להסתפר לכבוד החג, מותר לך בדיעבד אבל. טוב, בואו נקרא רק דבר אחד שרציתי לקרוא איתכם. איתה בירושלמי. כתוב בירושלמי. אמר רבי אבא בר ממל, אילו היה מי שימנה עמי, בעברית, אם היה מישהו מצטרף אליי, הייתי מתיר לעשות מלאכה בכל המועד. הייתי מפסיק את האיסור הזה לעשות מלאכה. למה? יכול לחזור את זה? אומר רבי אבא בר ממל, אם היה מישהו תמיד חכם שהיה מסכים להצטרף אליי, הייתי מתיר לעשות מלאכה בכל המועד. כלום, אסור לעשות מלאכה במועד, בשביל מה? כלומר, בכל המועד. למה אסור לעשות מלאכה בכל המועד? למה חכמים התקינו שיהיה אסור לעשות מלאכה בכל המועד? כדי שיהיו אוכלים ושותים ושמחים, ומתוך כך יגעים בתורה. והיום הוא אומר, אנשים אוכלים ושותים ופוחזים. עד כאן לשונו של הירושלמי, שם רבי אבא בר ממל. הבנתם את הנקודה? זה רב, למה לא אסור לטייל? וכתב הכל בו. כתב הכל בו, נראה מזה שאיסור גדול יותר בשחוק וקלות ראש בכל המועד, יותר מאשר מלאכה. שעל מלאכה נאמר שכל מי שעושה מלאכה בכל המועד, אין לו חלק לעולם הבא כתוב. כל המבזה את המועדות לעשות מלאכה בהן, אין לו חלק לעולם הבא. זה משנה מסכת הברכות. ושחוק זה יותר... ושחוק יותר חמור מזה. אז איך אפשר לתאב את כל המועד? שכוונת השם יתברך בנתינת המועד הייתה כדי להידבק ביראתו, ואהבתו, ולעסוק בתורתו התמימה. מה כוונת המועד? לדבק בעירתו של הקדוש ברוך הוא, באהבתו, ולעסוק בתורתו התמימה. עד כאן לשון משהו לקולבו. קולבו זה אחד מהראשונים. חשוב, לא? זה טעם המועד. מה זה מועד? בעברית? זמן. זמן? ועוד עוד מילה? עוד. אוהל מועד? אוהל זמן? יעד. אתה לא חשבתי מה זה אוהל מועד? עוד יותר, נו. נוסף. התוועד,
מה זה, מה זה אומר? איך זה בא מן? ייפגש. ייפגש. נועדו. שניים נועדו יחדיו. נועדים. נכון? מתוועדים. יש פה מפגש. בכל המועד יש מפגש. גם בין אדם לחברו, אבל גם בין אדם לאלוקיו. בכל המועד יש מפגש. החידוש הגדול של כל המועד, שהמפגש, יש לנו כל שבת מפגש עם הקדוש ברוך. אחד דודי לקראת קהלה, פוגשים את הדוד. הדוד, ולכן הם קוראים שיר השירים כל שבת. כי פוגשים, הדוד והרעיה, נפגשים, יש פה זיווג. אבל החידוש בכל המועד, שיש פגישה עם הקדוש ברוך הוא, גם בחול, לא רק בקודש. בתוך החול, אפשר לפגוש את הקדוש ברוך הוא. זה חול המועד. לכן כתוב בשם הרבי הקדוש, מי שמבזה את המועדות דווקא, אין לו חלק לעולם הבא. כי מי שמבזה את המועדות, הוא כאילו מצהיר במעשיו ש... התוועדות יש רק בקודש. מפגש עם הקדוש ברוך הוא אפשר רק בקודש. כלומר, רק שנפסיק לעשות שלא יהיה מלאכה, שנהיה רק בתוך התורה, וזה שבת, וזה רק שם יש מפגש. אבל בחול אין מפגש עם הקדוש ברוך הוא. כמה שמלן חול המועד, החידוש של חול המועד זה כאילו סוג של... כתוב שהחול המועד הוא ממצא בין הקודש ובין החול, זה כמו אמצע כזה. החידוש שבאמצע, אז זה המושג הזה שבתוך החול יש עולם שמפגש עם הקדוש ברוך הוא. זה יכול להיות שזה מגיע מתפיסה כזאת, שמפחדים לעלות לארץ, מפחדים להתגייס, מפחדים להתחתן, כל מיני כאלה, שזה גם קשור לזה. כי מפחדים לאבד את הקודש, ולא מבינים שגם בתוך החול יכול להיות קודש. בדיוק. אבא, זה גאוני שכאילו אני ארגיש ואפגוש יותר את הקדוש ברוך הוא דווקא בחול המועד? ביום יום. בטח. כאילו, לא יודע, אני מרגיש. מה אתה מרגיש? אתה מרגיש? השבוע, אני ממש... מרומם. שמחה רוחנית שלי מגיעה בבית כשאני בבית. אני ממש מרגיש אותו. שאתה מה? שמחה רוחנית שלי באה בעיקר כשאני בבית. באמת? כן. לא במכינה. זה נפקא מי, זה מה שתכוונת לומר, לא במכינה? כן. לא, אני פשוט כל הזמן, השבוע, כאילו כל הזמן אני, לא יודע, כל שבוע אני רואה... אז אתה זכית להיות ככה, זה מה שכתוב פה. ניתנו מועדות לישראל כדי להידבק באהבתו ויראתו ותורתו התמימה. אבל העניין זה ככה, נפתח הלב, בכל המועד נפתח הלב, אוכלים, שותים, צריך לאכול ולשתות. מצווה, לעשות על הישם זה מצווה, לשבת עם החבר'ה זה מצווה. אבל כדי שיפתח הלב, לא לדברי סרק ובטלה. שים ושים סיגר, נתחיל ברחל. בוא, אתה לא בלוז כאילו. אתה לא מבין מה קורה פה, יש פה מועד. מה זה מועד? אוהל מועד. יש פה התוועדות עם הקדוש ברוך הוא. יש מפגש, כאילו הקדוש ברוך הוא בינינו. שכינה נמצאת בינינו. זה מאוד מאוד חזק. מאוד חזק. אבל הרבה יש לי שאלה, כאילו, טיול זה מלאכת אדיות, כאילו זה לא מלאכת אדיות. אבל זה דבר שזה אפילו מצווה. לא, טיול בארץ ישראל זה מצווה. אבל אני מכיר את זה שיש צדיקים שאמרו לו... הרי יש... כאילו הכי זה מושך תשומת לב. מה? טיול. מה זה מושך תשומת לב? אנחנו אומרים, כאילו, מלאכת אדיות זה מלאכה שלא מושך תשומת לב, אז אין בעיה לצורך. לא, בסדר, אבל... כאילו, העניין... למשל לעשות על האש, זה גם עושה את צורך המועד. נכון. זה צורך המועד. אז גם פה, זה חלק מהנאה של המועד, מהרחבת הדעת של המועד. נו, אז למה אני לא יכול אותו דבר עם כביסה? אני יכול לטייל, ואני יכול גם באמת, כאילו, כביסה. לא. זה בדיוק העניין. זה בדיוק הפוך. אתם מבינים מה ההבדל? מה ההבדל בין כביסה לבין טיול? תגידו. טיול למה? אני טל בארץ, אני עושה מצווה. כי טיול, אתה עכשיו... מה ההבדל, בוא נגיד ככה, מה ההבדל בין הליכה לבין טיול? הליכה זה רגיל לך? טיול? טיול עניין. זה העניין מצד עצמו. הליכה זה כדאי שאתה צריך להגיע מנקודה א' לנקודה ב', מצדיק א' לנצדיק ב'. טיול, אתה מוצא את הטעם בו מרגע, תמיד אני אומר לילדים, הטיול מתחיל מעכשיו, מרגע שיצאת מהבית, אתה בטיול. לא רואה שאתה תגיע למעיין, אתה בטיול. בטיול יש ערך מצד עצמו. לכן חשבת, לעומת זאת כביסה. אולי אתה מת שהדברים יהיו מחובסים לבד, זאת אומרת, אתה עושה את זה נטו בשביל... זה הכשר. כן. זה הכשר, זה לא ההנאה עצמה, אתה מבין? כאילו, מה עושים במועד? נהנים. כלומר, אוכלים, שותים, וכל מה שצריך את זה בשביל לאכול ושתו. אבל לא כדי... אבל לא יצ... כן. לא משהו שהוא בעצם רק הכנה, נטו הכנה. את כל ההכנות תתחיל אחרי המועד. אם יש לך בגדים, אם אין לך בגדים, מותר לך לכבס. אם אין לך בגדים. מנחות הכנה, מנחות שמקשרות לתענוג, לא עושים. משהו כזה. זה צריך הכל להגדיר, אני לא מספיק אחד אחד על כל ההגדרות, אבל זה צריך הכל להגדיר. טוב.
טוב, זה למדנו לחול המועד, זה נקודה מאוד מאוד יסודית וחשובה. גם בספר החינוך, שזה מהראשונים, משורשי המצווה הוא כותב, שורשי המצווה של חול המועד, ניתן לנו עוד 7 ימים שכולם יהיו מיוחדים לפתוח ליבנו בתורתו. כי ביום יום אנחנו לומדים תורה, אבל בעמל ככה חורקים שיניים, חורקים שיניים. בחול המועד נפתח הלב. התורה יכולה להיכנס לך לתוך הלב. לכן מצווה להגדיל לימוד תורה בזמן הזה. הוא גם כתב. ומי? אברי. אברי. אברי ספר חינוך? לא, הוא כתב שמצווה, כאילו ללמוד הרבה תורה, לטייל בארץ, להיות עם משפחה, להקביל את פני רבו. נכון, נכון. נכון. הרב, מה אם יש אולי איזה רעיון לחג שני משהו? בוא, בוא, בוא. אולי אני אשאל אתכם שאלה בפתיחת העניין. אנחנו עכשיו נמצאים בזמן פסח שנקרא חג חירותנו, זמן חירותנו. הנושא של, נכון, יש לנו 3 מועדים, חג הסוכות בזמן שמחתנו, שבועות זמן מתן תורתנו, וזה חג חירותנו, זמן חירותנו. אולי נשאל, ננסה שנייה, נתבונן בזה בקצרה, מה זה חירות? יצרים. כאילו, איפה, אני נשאל את זה בצורה שאני אשאל אתכם, איפה אנחנו פוגשים חירות, באמת? איפה בחיים שלנו, הפרטיים, לא רק בהגדרות גבוהות, איפה אתה פוגש חירות בתוך החיים שלך? שאתה מרגיש? שאתה פוגש, מתראה בתוכך חירות, הדרור, החופש, החופש האמיתי. בכבוד, נתחיל ממך. אולי דווקא שיש עליך גדרים כאלה, שמעתי את הרב דוד ג'יין אמרנו פעם בשיעור שהוא עביר למכינה, שאם יש לך גג של בניין, ואין לו גדר כי אין לו מעקה, אז אתה מפחד לשחק שם ולרוץ מ... אתה לא חופשי. בדיוק. וכשיש את המעקה, אז אתה מרגיש הרבה יותר בנוח. מעניין. זה הרב דוד ג'יאמי קלאסי. מעניין, אבל אתה מבין את זה כאילו. זה כאילו... אתה פוגש את זה... אני מקווה שאני אבין את זה. לא, אני אומר, בדרך כלל כשאדם יש לו גדרות זה הפוך, כאילו. כן. הוא מרגיש כזה... נכון, אתה צודק, זה באמת מפתיע, מעניין. באמת מאוד מעניין שכשבן אדם יש לו גדרות בחיים, הוא הכי חופשי בעולם. הוא יכול עכשיו לחיות את החיים עד הסוף, בתוך הגדרות האלה. כשאין לו גדרות, הוא כל פעם אומר לעצמו, רגע, אולי אני קרוב לתאום, אז... זה מוריד לו את הספק שיש גדרות. כן. כתוב באיזה מדרש אחד שאמר השם ליעקב, אל תירא. אין אומרים אל תירא, אלא למי שהוא ירא שמיים לעמיתו. מי שהוא ירא שמיים, אפשר להגיד לו, אל תירא. אתה ירא שמיים, אז אתה יכול... לחיות החיים. אם אתה לא ירא שמיים, וואלה, אתה צריך כל הזמן לפחד. אבל אם אתה ירא שמיים, אל תפחד, הכל בסדר. סע קדימה, מעודדים אותך, אומרים לך, תתחזק, תן. כל החיזוקים למישהו כבר בפנים. כאילו שהוא ירא שמיים. גישר. האמת, יצא לי לחשוב על זה שאדם חירותי זה אדם שכאילו שהוא עשה, עבד על קניין מידות. אין אדם חירותי כמו אדם שהוא יש לו עין טובה ודם מכף זכות ומלא שמחה כאילו אז צנוע והכל כאילו כאילו אז בעיניי לצאת לחירות זה עבודות המידות ככה חשבת כאילו מאוד יפה תסביר את זה שוב לא יודע, חשבתי על זה כאילו איך אני מדמיין לעצמי אדם חירותי כאילו זה נשמע גבוה, אז כאילו איך אני יכול לדמיין את האידיאל של עצמי בתור אדם חירותי? אז כאילו הבנתי שאדם, ככל שהוא קונה ועובד יותר על המידות שלו, ככה הוא יותר חירותי, כי אדם שהוא כמה שיותר גבוה במידות, הוא יותר חירותי, אדם צנוע, אדם שמח, אדם רואה הכל בעין טובה, אדם נקף זכות, ענה, הכל כאילו, הכל מתקשר כאילו, פשוט אדם חירותי, כי יותר קרוב גם להשמין. שמעון. זה הגדרה נכונה. כאילו בעצם, קלקול במידות, זה הגדרה מאוד יפה. קלקול במידות זה התמכרות, זה שיעבוד. הרב צוקרמן היה אומר, אם אתה רואה בן אדם שהולך במדרכה, כמו שבן אדם צריך ללכת במדרכה, לא בכביש, ופתאום כלב נובח עליו.
ואז הוא קופץ לכביש, ואז הרכב כמעט דורס אותו. כי הוא קפץ לכביש. מה אתה רואה מולך, אומר? עבד. אם כלב נבח עליך, זה שזה הנתונים היו ככה זה נכון, אבל למה אתה קפץ לכביש? האם זה נכון לקפוץ לכביש? הבנת את הסיפור כאילו? למה הוא עבד? כי הוא לא שלט. הוא לא שלט. משהו אחר שלט בו. הרב צוקרמן היה אומר שביל הזהב, אתם מכירים את שביל הזהב של הרמב"ם? שביל האמצע. אף פעם לא אמרתם שביל הזהב. שביל הזהב זה תיקון המידות. מה זה אומר שביל הזהב? אני מחליט. אני בעל הבית. אני מחליט מתי להשתמש במידת הגבורה ומתי במידת העדינות. מתי להשתמש במידת הכעס, לא, הכעס אין מקום, כי כעס זה... כעס זה הפוך משליטה, זה הפוך משליטה, בדיוק זה הגדרה של כעס. אתה רואה אדם כועס, אתה רואה מולך, עבד. עכשיו, לא אומר כולנו, הלוואי שנגיע למדרגה הזאת שאתה מדבר, אבל בעצם, אדם שהוא מתעורר לכעס, אתה רואה בן אדם, אתה רוצה לראות פה בשכונה, לפעמים זה קורה, אנשים מפוצצים פה. מה הוא חנה לך בחניה, תירגע. איפה אתה, כאילו? טוב. תביא כיסא. יש בכניסה לבית. מה שרצית? ביצענו את מה שרצית. גיש לי עם איבור ואני אסתן לנקות כמו שסיננת אותי. מה קורה? קורה? זה מטריד את השיום. חבילתי שלח לי הודעה, הוא חי. אה, יפה. לא בא? הוא חי. שלח לי הקלטה. דוד, צריך להתמרא שסימן שבוחר. תאמרו לאורי, הוא רואה. אפשר לדעת, זה לא יושב, אחי, חטפתי. לא, זה חטפתי בו לחלטה. רוצה לשתות, אורי. לא, תודה. מה, דוד חי יכול לחטף? הוא עוד כך יכול להסתבות. אמרתי לרב שהוא שלח לי הקלטה, זה מעיד שהוא חי. הוא עושה לי, לך תדעו, לא בקלטה כתוב, חטפו אותי. בקיצור, השליטה, אני מאוד מסכים. וזה עבודת המידות. מה זה אומר המידות? אני מדוד. לא, למה אדם נוטה לקיצוניות? כי יש משהו אחר ששולט בו. תמיד הקיצוניות. סתם אני אומר, אדם למשל הוא ממש, ממש, ממש עדין. תמיד עדין. אף פעם לא תקיף. זה אומר שהוא עבד. לעדינות. כלומר, עדינות, הוא מכור לעדינות, משהו כזה. כי יש לפעמים שצריך להיות תקיף. יש מוצויות שצריך להיות תקיף, לעמוד על האמת שלך עד הסוף. למה אתה עדין? לא בגלל שזה החלט על להיות עדין, בגלל שאתה שועבדת להיות עדין. לכן אתה צודק מאוד שעבודת המידות זוהי חירות. עבודת המידות זה מביא לחירות. אדם בשליטה, ובאלה הוא מגייס, סתם אני אומר, דוד המלך, איך יכול להיות שהוא היה גם עדין וגם עצני? תשובה, הוא היה כל כך בן חורין, שהוא ידע שכשהוא לומד תורה, התכונה שהוא צריך לאמץ בלימוד תורה, זה ענווה ועדינות. לעדן עצמו כתולעת, ככה כתוב. מעדן עצמו כתולעת. כלומר, כולו הקשבה, כולו אוזן, כולו שימוש תלמידי חכמים, כמו שאמרת. כי זה מה שככה קוראים תורה. מתבטלים כדי להבין טוב את מה שכתוב. וכשיוצאים במלחמה, צריך להיות תקיף כמו עץ. מה רואים מזה? רואים בן חורין. כי איך יכול להיות שהוא מתמרן בכל המקומות? תשובה, הוא מחליט מתי כן, מתי זה, מתי זה. הוא בא לבית. שלום אורי. חברות הזה לא... כן, יש גם. יש גם תקיפות גם בלימוד, אתה צודק. אבל גם זה, אם אדם מתווכח בלימוד, הוא מפסיד. מפסיד. למה הוא מפסיד? כי אתה לא שומע מה החברותא שלך אומר, חבל. זה עדיין ויכוח. מה העניין שלך? אתה שומע כל הזמן את עצמך במעגל סגור. עכשיו, לא אומר שישר צריך להשתכנע. אבל תקשיב לו טוב, תנסה להגיד מה הוא אומר, תחזור אחרי מה שהוא אומר. רגע, אז אני מבין מתוך דבריך שאתה אומר ככה. הבנתי אותך נכון? כי אם לא לפעמים אתה מבזבז חצי סדר, סתם אני אומר בלימוד זה הרבה פעמים ככה. וזה לא סתם לימוד, זה גם עבודת מיתות, זה כנ"ל בזוגיות עם אישה. חצי מהזמן אתה מבזבז על זה שאתם בכלל לא הבנתם אחד השני. היא אומרת משהו שבעצם, אם היית מבין, בכלל לא היה מקום לוויכוח, ואם אתה היית מבינה אותך, בקיצור. למה זה? גאווה. גאווה. הרבה פעמים אתה אומר, אנשים מתווכחים איתך, הלו, אתם אומרים שני הדברים רב, טרמינולוגיה שונה. שניכם אומרים אותו דבר, רק טרמינולוגיה שונה. בוא נקשיב אחד לשני. כתוב שבית הלל הלכה כמותם, למה? כי הם קודם כל היו שומעים את בית שמאי, מבינים טוב את בית שמאי, ואחרי זה אומרים דעתם. מי שמקדים את דברי חברו לדברי עצמו, זוכר שהלכה כמותם.
עדיין ויכוח. נכון. לא אמרתי שלא, אני מסכים איתך. בכבוד, דוד. נראה לי דבר שלא תלוי בדבר ובזמן. חירות. עוד פעם, מה השאלה הייתה? מה זה חירות? אז אני תסביר שוב מה אמרת. בעברית אבל של אנשים ש... לא בצרפתית, בעברית. משהו שהוא לא... כאילו, חירות זה... זה דבר שהוא נצחי, שהוא לא... שלא יכול לבוא משהו שיפסול את החירות הזאת. משהו מוחשי כביכול. אני לא מבין, אבל לא מצטייר לי מספיק. מה אחרת אתה מתכוון עליו? לא, לא. משהו שהוא לא תלוי בממדי המקום והזמן? כן, יכול. ותן דוגמה. תן דוגמה של חוויה כזאת שלנו. אפשר לקחת נגיד את האמונה. זה משהו שהוא... לא נופל. שהוא מתבטל, שהוא תמיד נצחי, לא משנה... הוא לא יכול להיות לך משהו ש... יפה. להאמין זה החירות, כי זה... זה לא תלוי בשום דבר, זה תלוי רק בך. יפה. יפה מאוד. מעניין שהחג הזה חג פסח, אחד מהשמות שלו בספרים זה חג האמונה. אתם מכירים את זה? איך קוראים למצא לכם האמונה? נכון. נהמה דמאמנותה. גם המימונה זה חג האמונה. כי זה כאילו המשך של פסח או משהו כזה. אבל למה זה אמונה? תבינו מה זה עם שלם. אמרתי את זה לשרה, יצאנו עם רב חג, יצאנו להורים שלה. מה זה התארגנות של משפחה קטנה שכמו שלנו? התארגנו, תיקים, סמיכות. תמיד שוכחים איזה משהו, חוזרים חזרה על זה. עד שיוצאים זה מינימום שעה כאילו יציאה. אתר הליך היציאה. אמרתי, מה זה שעם שלם יצא ממצרים? שהוא היה שם כבר התאזרח, שם רגיל שם, נולד שם, גדל שם, חי שם, יודע מה בדיוק הסדר יום שלו. ויוצא אל הלא נודע תוך פחות מ-18 דקות. לא הספיק בזה כאן להחמץ. הם התכוננו, לא? זה מראה עם שהוא כולו בעמדת חיפזון, בעמדת אמונה. מה זה אמונה, הרב צוקר, אני אומר? נקראת ואמרת אמן. זה אמונה, להגיד אמן. כלומר, נענה ורץ אחרי השם. ולא מתנה את זה בתנאי שיהיה לי א', ב', ג'. אני הולך אחריך הקדוש ברוך הוא בתנאי שתביא לי רכב כזה וכזה, בית כזה וכזה, אישה כזאת, לא יודע, פרנסה כזאת, אין התניות, אין התניות, רצים קדימה. מה, לחם? הלחם לא תפח עדיין, אז מה זה? זה מעכב, זה נקרא מצות. וזה נהפך להיות לחם שנקרא מצה. לחם עוני, שהוא לחם שנענים, עונים. ועונים, עונים, ואומרים אמן. הקדוש ברוך הוא אמרת, אנחנו אחריך. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר וארץ לא זרוע. חיפזון זה דבר שיש בו הרבה חסרונות, אבל יש נקודה מאוד עמוקה בחיפזון. שהחיפזון חושף, מה חושף? אהבה שלא תלויה בדבר. אם אתה רואה מישהו חפוז, עושה משהו לא לפי הרציונל, מה אתה רואה שם? אהבה. אתה רואה אמונה. אהבה ואמונה, כאילו משהו... אני מאוד מסכים איתך שאמונה זה חירות. למה אדם הוא לא בן חורין? כי הוא לא מאמין. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, רגע. אז יש לו מלא הגבלות, מלא סייגים, מלא תנאים. סייגים זה גדרות כאילו. אומר לקדוש ברוך הוא, כן בתנאי, כן בתנאי. יפה מאוד. דוד. דעתי זה שאתה לא מושפע מאף אחד. זה הבחירה שלך מה אתה עושה ואיך אתה עושה. נכון, בחירה אתה אומר. יפה. יפה מאוד. אה, הוא קובע את זה. איזה פסקה? שמחת הרצון החופשי? אני רק יודע שיש ציטוט של אדם שהוא משועבד, זה אדם שהוא עושה לפי מה שאנשים רואים. אחרים. החברה שלנו. אדם חירותי זה אדם שעושה משהו בעצמיות שלו. לפעמים אני אומר, אתה אומר בן אדם בן חורין, אתה מרגיש בן אדם. הרבה פעמים אתה רואה בן אדם גבר. מה זה גבר? הולך עם שרירים חשופים. מבין את החברה האלה, תמיד הייתי זה. הייתי אומר, רגע. לא, על הכיפק שיש לו בזה. אבל מי אמר שכל הזמן צריך להיות כאילו... ששימו לב שאתה קיים.
זה סוג של עבד נרצע. בן אדם שכל הזמן צריך לה, שמישהו ימחא לו כפיים, כאילו. מבינים? אני ממש כזה. ממש לא. ממש, יש לי קטעים שאני ממש... כן רוצה את העצומת לב. כן, אנחנו כולנו לוקים לזה בטח. סמי אומר, הרב קטעו, אתם מכירים את המונת ידנו זין? הוא מנתח את ה... היו הולכים, הנשים שם היו מסדרות, מתאמות. תחכי לי, בשעה הזאת וזאת הולכים ביחד. למה הולכים ביחד? כי האי גבוהה מאוד, והאי נמוכה מאוד. זה המחנה המשותף שלהם. שבזכות הנמוכה, הגבוהה מתבלטת. ובזכות הגבוהה, הנמוכה מתבלטת. כלומר, הנקודה היחידה שלהם שישימו לב אליהם. לא משנה אם ישימו לב לשלילה או לחיוב, העיקר שישימו לב אליהם. איזה מחלת נפש זה? איזה חוסר ביטחון עצמי זה? איזה חוסר חירות זה? אתה כל הזמן משועבד לתשועות הסביבה. גם הסביב אומר שרק בדרכי השם אתה יכול לעשות את הדבר הזה. כל דבר אחר, תהיה מושפע מהסביבה. אני חושב שזה ממש טועם לי היום, אני שם לב לזה גם לעצמי, על ה... לא יודע, שאתה רוצה לראות את זה כאלה. אתה הולך את זה? לא, אני צריך ללכת. מה אתה אומר? כן. אתה רוצה לזכיר לך, לאן אתה הולך? לבית. לצנוח. יש לי קו אחרון. כמה מה? אה? יש לי קו אחרון. קו אחרון. כן, תודה רבה. כיף שבאת. דובינסקי, אה? שלך, בהצלחה רבה. ומסדר דמעות, תגיד להם מסדר שמחה. תחליף את השם. מסדר שמחה, מי שקיבל 202 צריך לרקוד. אה, 202 זה האידאל? לא, אני אומר מי שקיבל 200, אפילו 202 צריך לרקוד. אפילו? סתם אני אומר, סתם, לא יודע, ביקשו ממנו לדרג. מה דירגת? 890, ואז לא זכר. כולם מדרגים. הייתי בטרום 890. כולם מדרגים את המקום. לא ידעתי, שאלתי את המפקד מה ההבדל. הוא אמר לי אין הבדל. אין הבדל. ואז אמרתי לו בכל זאת, ואז אמר לי 890 תעשו. כן? כי הוא משמעות את זה? כן. כל הכבים יצאו משמעות, זה לא כוכב, לא? פעם זה היה... תגדל בכוכב למשמעות. לא, כוכב בכוכב. תודה רבה. אני אשכח מהמודים לך גם לנסים. אני אהיה בקשר. אה, אהרתי אותך. שטוב. במידה זה... מה זה שבן אדם? לא, זה באמת יפה ההגדרות האלה. תחשוב על הסוגיה הזאת. שבן אדם, כאילו, מה אכפת לך אם שמו לב אליך? זה דבר גדול. כולנו חולים לזה נראה לי. ברור, ברור. ממש. זה תרבות חולה. זה תרבות חולה. יש איזה יתרונות. זה משהו מטורף. אה? יתרונות בלהיות מפורסם. או, מפורסם. מה זה הדבר הזה להיות מפורסם? אתה מקבל דברים בינם, יש לך מלא כסף. אבל אתה משועבד לפרסם כל הזמן. אה, מלא כסף זה... יש לך מלא כסף. אבל יש לך כל מה שאתה רוצה. אבל אתה משועבד לפרסם. מה משועבד לפרסם? מצלם איזה תמונה פעם ביום, מי יש פעם משועבד לפרסם? אבל יש לך מפורסם תמונה פעם ביום? כן, אבל איזה... תקשיב, אני אסביר לך את הצורה פשוטה. קודם כל, אתה לומד להדליק אש. אחר כך. מה? מה אתה אדם? קדמון? אוקיי, אז אתה יכול לעשות נגיד ללכת לנינג'ה ישראל. עשו את זה. לא, תמונה פעם ביום. תמונה פעם ביום, עשו את זה ככה, ככה, ללכת. לא, אתה יודע שהזמין אותי לתוכנית ריאלית. נינג'ה. של מה? נינג'ה. למה אתה? מזמין אותי? אתה עושה את זה? גישה. אתה זוכר שהוא מוכה בזה כאילו? כן, הזמינו אותי פעם אחת עכשיו, בתחילת שנה א'. מה, אתה מוכה בחקור מזה, התאמנות כזאת של מכשירים? כן, בטח. לא מכיר ניק בקרמן. לא מכיר כלום. לא, הוא לא מכינה. השנה בית שלנו. שם עלינו. אני יודע מי זה. כל התותחים מגיבת שמואל. כן, איש טוב. בחור מדהים, אז הוא אחד החזקים בזה. וואלה. אחד החזקים בעולם. עכשיו עשי עולם. במגלן, לא? איפה?
איזה מגלן? שיריון? שיריון? למה? מה, הוא ירד? הוא... לא, לא, אחי. הוא ספורטאי מצטיין? הוא לא קיבל כאילו... הוא באמת ספורטאי מצטיין, פשוט לא קיבל את התואר של הצבא, אבל... נגיד את הספורטאי, כן? למה אתה צריך ש... כל העולם ידע את זה? לא, נגיד, באמת לפרסם את זה בשביל... כאילו, הוא מקבל מזה גם הרבה... כמויות של כסף. כן? הוא ממש מקבל מלא פרסום, הוא מוכר עם... הוא מוכר עם ספרי הדרכה. איך להגיע לעשות עמידת ידיים, איך לעשות... קיצור, זה עולם חולה. באמת אני אומר, העולם חולה. זהו, לא, אין לי בעיה, בן אדם... אני באמת חושב שהעולם חולה בדבר הזה. למה? זה שבן אדם, לצורך העניין, פעם ראו זה באיזה מסעדה אחת, כתבו שם את התפריט, ואז כתבו, מנה אחת כתוב שם בסוגריים, המנה טעימה מאוד, אך לא מצטלמת יפה. וואו. כי מנה היום חייבת להצטלם. אם לא צילמת, לא נהנית. לא פרסמת את זה שאתה עכשיו אוכל. לא שיווקת את זה כאילו. לא צילמת, לא קרה. ככה סיפר לי אבא של אשתי, שהוא היה באיזה מסעדה, היה כזה שוקר. לא מצלם. אתה הולך עד הסוף. זה מורה לחלוטין. הצהוב, הצהוב. צריך לעשות פה מפה, לא? לבית. ווייז כזה. הבית כל כך גדול. כן, זה אני מדבר. קיצור, הנטייה של הפרסום זה מחלת נפש שנובעת לדעתי, לעניות דעתי, מתוך חוסר עצום בביטחון עצמי. חוסר עצום בביטחון. והיא בסוף מביאה, היא גם מביאה לידי ריסוק פנימי. לפעמים זה לא נובע מתוך, לפעמים זה לא נובע, שנייה אורי. לפעמים זה לא נובע מתוך חוסר ביטחון עצמי, אבל זה מביא לידי. גם אם זה לא נובע מתוך אדם, תחיל לפרסם. ולאט לאט, רגע, אבל אף אחד לא עושה לי לייק. אף אחד לא שלח לי שהוא לב. אז אולי אני לא קיים? זה בעצם שאלה. אולי אני לא קיים? מתי אני קיים? שמוקחים לך כפיים, זה ידוע. מחלת נפש זו, זה לא דברים שאני... זה דברים ידועים בפסיכולוגיה, כן? אנשים ידוענים שהם רגילים להיות על, על גלי העדה של הציבור, כשאין להם את זה, הם מרגישים מתים. אז הם מתאבדים. מלא מלא מפורסמים, התאבדו, כי העדה שלה זה נגמרה. כולל מישהו, לא זוכר מזה, היה בארץ, דודו טופז. אמרו, שהוא נהיה... אז אני מדבר בצורה קיצונית, אבל מה זה בעצם אומר? זה מוות. אם תעמיק לעומק, תגיד, ומה זה אדם מפורסם? זה, הוא צייץ, מתמיד זמן הוא צייץ. מה הוא שווה בכלל, אדם הזה? מי הוא בכלל? כמה לב טוב יש לו? כמה אישיות טובה יש לו? כמה הוא עבד על המידות שלו? כמה הוא עבד על החוכמה שלו? אז מי הוא? אתם מבינים? כל כך חשוב, כל כך יסודי. גם זה, אנשים יכולים לבנות חיים שלמים על הנראות ועל התדמית שלהם. אתם מוכרים את המושג הזה, תדמית? מה אתה יכול לומר, מה מצחיק? גישר שובר אותי. כן, גישר זה אחד לדעה. איפה השירותים? בקיצור, אז אני אומר, אתם מכירים את המושג הזה, תדמית? כן. שהאדם לא מתעסק בבניית האישיות שלו, אלא בבניית התדמית שלו. איך הוא נראה בחוץ? איך תופסים אותו, כאילו. איך מסתכלים עליו. אני חושב שבמינוחים האמיתיים, הרציונליים, כאילו זה מחלת נפש. כי האדם לא מתעסק במהות. אורי, אני שמח שאתה צוחק. סליחה, סליחה. אני שמח, אתה באמת. צחוק זה פותח את הראש. לא, סליחה. אני לא שמח שאתה צוחק. אני רואה שהכל טוב, שהכל דופק כמו שצריך. רגע, רב, איך משחררים לדבר כזה? תשמע, באמת זה לא פשוט. באמת זה לא פשוט. בגמרא, איך משתחררו מזה? גבו בנו ציון. ותלכנה נטויה ארוכה לצד הצרה, ואחרי זה דפקו עם העקבים וכל זה. דפקו בעקבים. איך הם השתחררו מזה? איך? גלות. גלות. הריסת הכל. אבל מה זה אומר על האדם הפרטי? אני
מה היה, אני לא נעים לי לספר מה היה לנו היום. התפללתי מנחה, ואח שלי היה חזן, אח שלי היה גדל. ועמדתי לידו, ומשום מה הוא הסתכל עליי, ופתאום מתחיל, הוא באמצע קדושה, לא, לפני קדושה, מתחיל להיקרא בצחוק. כל הציבור. קרא לי לאופר בגלל. ברחתי משם כל הנפשי בשביל זה. קורה במצבים הכי פחות טובים. פעם באמצע מסדר. כולם יודעים, המ"פ עובר, כולו קשור. מתחכים, כולם מתגלגלים לצחוק, המפקדים נופלים. כן. שתי דברים. אחד, מה הבעיה שלי לשתף עם חברים שלי? פרגנו לי, למה לא? ראשון, דבר שני, למה שאני אוהבת את התדמית שלי? ואז עכשיו אנשים יחשבו שאני חכם, ואז אין לי מוטיבציה להיות חכם, אז אני מלמד הרבה. ואז אחר כך אני רוצה להיות רב, אז אני מלמד הרבה כדי להיות רב. תצור לך תדמית של רב, ואז תראה איפה המוטיבציה הזאת, מה אני מגיעה? הנה, אני רוצה להיות, כל חושב שאני רב, טוב, אני חייב להיות רב. תבינו, היום יש לנו, אני באמת אומר את זה בצורה מזעזעת, הדבר הוא כל כך נהיה מחלה, שנהיה לנו ראש ממשלה, בתדמית של ראש ממשלה. זהו, הוא לא ראש ממשלה, יש לו תדמית של ראש ממשלה. זה מה שקורה היום. הוא עובד כדי להיות ראש ממשלה. זה עובד. נו, אז למה? אין לו, לא רעמי אחריו, לא ציבור, לא הם, הכל נהפך להיות שקר אחד גדול, כאילו. ולעומת זאת יש אנשי אמת, שמדברים את דבריהם, חדרי חדרים, לומדים את התורה שלהם בחדרי חדרים, אף אחד לא מכיר אותם. מי משפיע יותר מאוד? מי מחולל יותר בו עליו? האלה עם התדמית, האלה... לא, זה שקר. לא יתר שכן, הוא יהודי, לפי הנפש חיים הוא משפיע. לא למד את הנפש החיים. בטח שכן, יהודי משפיע. גוי, אם היית מנסי, הוא משפיע. לא, אבל הוא כותב שמי משפיע? מי שמעשיו, דיבוריו וכוונותיו. אז אם עושה מעשה רע, נגיד בנט, הוא לא משפיע? ברור שכן. משפיע. דרך אגב, פחות. אולי זה באמת הנס שלנו, שהוא לא באמת יכול להזיק אולי, באמת. אבל זה כן מזיק בינתיים, לא בעצם מהמציאות הזאת. טוב, לא משנה, אני לא נכנס לזה. וגם מה הייתה השאלה שלי? מה השאלה, תזכיר לי? המניע, למה זמניע טוב? אם כולם זה לחץ חברתי להיות טוב? כי אז למה שעובד למניע? לא, אתה לא נהיה טוב. אין שום לחץ חברתי להיות טוב. בטח שכן. יש חברת זוותי להיראות. כן? זהו. אם כולם חושבים שאני עכשיו רב גדול, זה חייב להראות את עצמי לפחות 8 שעות לבית מדרש כל יום לומד. למה אני לומד גם? נכון, אני חושב שאפילו בזה יש דברים כאלה שנקראים של תדמית. אז מה רע? תביא לי שנייה מולדת אתנו זין שם. אז מה רע בזה? אני לומד תורה. אני לומד תורה הרבה אפילו. 8 שעות, יותר מבן אדם שלומד מהאמת שלו, ובטח אחר כך נחשב. אני חייב להראות 100% התנהגות... אתם למדתם את זה חברים? כן, זה לא דוד המלך, כל אמר דוד המלך, זה עזבב. נדבר איתך על יען כי גבו בנו ציון. למדתם זין קצת? למדתי טוב. זין, אני מבקש מכם. אתה שומע אתה כבר עוד שיעור א', יש לך זמן. תלמד, זין, גם לכם יש זמן. כולה שיעור ב'. כולה אשכרה, זה המנהג בדרך. מה הכי עדיף ללמד הרוב מכל ה... אני מאוד ממליץ על זין. התקופה שלנו. לא, הרב שלנו... ממליץ על י' ד'? ג'. בסדר, אני ממליץ זין. הרב רפי ד'. הבניית... פה לך משהו בשם? בסדר, הרב רפי רוצה שתהיו חיילים, אז הוא אומר לכם ד'. אני אומר לכם, רוצה שתהיו בני אדם קודם, אז תהיה, זה זין. מידות, בניית המידות. ג' זה לימוד תורה, אז במקביל. זין וג'. אתה עושה ככה, אתה יודע, זין וג'. כותבים את זה, זה אותו דבר נכון. תקשיב שנייה. הלוך ותפוף תנחה, שיהיו מהלכות ארוכה בצד קצרה. ככה הם היו מתאמות ביחד, יוצאים ביחד ללכת ארוכה בצד קצרה. תירוף כמה מחשבות, זה בדיוק מה שקורה היום. בדיוק מה שקורה. אנשים עושים משוך תשומת לב גם בצורה מכוערת. לא בצורה יפה, לא דווקא יפה. העיקר למשוך תשומת לב. פרובוקציות. כן, שישימו לב אליהם. איך כתוב שם שהיו עוברים, הגברים היו משחררות בוסם, אנשים. כן, שימו לב שאנחנו קיימות. דופקות עם העקבים. שיראו שהם הולכים. עם העקבים האלה שנוקשים ככה. ההשתקעות של הגאווה הפחותה, אומר הרב קוק, מעקרת מקרב לב האדם את כל ערכו הפנימי. מפני שבאמת, על ידי התמכרות אל הגאווה, נעשה האדם שפל ונבזה. עד שבפנימיותו הוא מחוסר ערך. אתה מבין? זה לא רק מה שאמרת, זה לא שזה גורם לבן אדם להתעלות, זה גורם לבן אדם להפסיק לרצות להתעלות, כי אין שום ערך אמיתי בחיים. איך? של עבודה אמיתית. שום ערך אמיתי. זה מה שכתוב פה, זה מה שאומר. יש לך אנשים שבגלל שהם רופחדים, לא חושבו שהם זה, אז הם
מתאמצים רצח להיות כאלה. לא, לא. בדיוק הפוך. שקל מלא. בדיוק הפוך. לא נכון, כי לפחות שלוש שעשו בגרות מטורפות, רק בגלל שהם יהיו להם תדמית של חכמים, חזרו... מה זה בגרויות? זה כלום. לא, אתה דבר יכול להיות גם על רב, מה הבעיה? לא, בדיוק אני אומר לך רב, אז מה יקרה אחרי זה? עכשיו עם רב... אם רב וכל הסוגיה שלו הייתה נראות, אני לא יודע אם יש דבר כזה, זה קצת תמור לי, אבל נניח שיש. בטח שלא. לא רב באמת, ברור. אז מה שיקרה... אני לא יודע. אני אמנות זה לא משהו לא... בדיוק, לא, יקרה אחרי זה, אתה שומע איך אני אומר את זה. איך אתה יודע, נגיד, שעכשיו אני לא יודע מי, אני לא אגיד אם זה רב ספציפי. כן, אבל זה סובב שהוא לומד את התורה שלו, בגלל שכל החיים שלו הריצו אותו על הרבנים, אז הוא הולך ללמוד רב. אז הוא עודף כבוד, אחי. ואז מה קורה בסוף? מה יקרה בסוף? פתאום ייחשף שכל הדבר הזה זה מגדל קלפים. למה שיחשף? זה משהו מפורר ובפנים. אתה לא יודע, מה זה ייחשף? אתה לא יכול להגיד אז ייחשף, אז ייחשף. תסביר למה שזה ייחשף. בוא נמשיך, בוא נמשיך. בוא תקשיב שנייה. ההשתכלות של הגאווה גורמת, מעקרת מלב האדם את כל הערך הפנימי של הדברים. מפני שבאמת, על ידי התמכרות על הגאווה, נעשה אדם שפל, עד שבפנימיותו מחוסר ערך, אומר הרב, על כן מתגברת בקרבו רק תאווה אחת. מהי? התראות בעיני האחרים. להסב אליו את המבטים. את כל המבטים. כך חושב הוא לספק את נפשו. נתון הוא באומללותו, אומר הרב טאו, במעגל קסמים, שאינו יכול לפרוש ממנו. ככל שגאוותו מתגברת בו, כן נפשו טובעת יותר את שלה. והוא לשם השקטתה מוסיף גאווה על גאוותו, מוסיף למשוך את המבטים והמחמאות אליו, להתעדר ולמצוא חיים בין האחרים, וחושבו שבזה ירכוש שלמות ואושר. בשפל מצבו הנפשי אין עוד דבר מרומם את רוחו, העושה אותו מאושר וחש את מיצוי כוחותיו, אלא משיכת המבטים אליו. אל אישיותו, כישרונותיו, פעולותיו, אם חלילה יוסבו העיניים ממנו, ישוב ייפול ביצבון ודיכאון. ועל כן בעצת פסיכולוגים ויחצנים כאחד, פסיכולוגים גם, יש פסיכולוגים ששותפים את זה, ישנה את אורחותיו, ישנה מלבוש, איפור או מקום מגורים, יחפש מקום עבודה אחר ויתחיל בקריירה חדשה מתוך חפצו השולט, יעשה בלב את המבטים. ההתראות בעיני אחרים אינה בפרקוס חיצוני של התאפרות בלבד, יכולה היא להופיע בצורות שונות ומנוגדות, מגוונות. בכל שטחי החיים בכל מצב, לעתים מופיע אף בדמות של צדקות, כמו שאמרת, בדמות של צדקות. אדם בכלל לא, הסוגיה בכלל לא להיות צדיק, אלא להיראות צדיק. זה עשה. בדמות של צדקות, צדקות ולמדנות, פיקחות, ומתן עצות לבריאות, גם במערכת הצבאית, בצבאית אפילו, יש נשיאת תפקיד פיקודי, עם מפני אינטרסים זרים, של עשיית רושם ונשיאת חן. כאשר נתונה החברה בתהליך של אובדן העצמיות הישראלית, מקיף הדבר את כל תחומי החיים. כשמאבדים את העצמיות הישראלית, דיינו את העירת שמיים הפנימית, היחס אל העצם, שהוא היחס אל הקדוש ברוך הוא, הכל נהפך להיות לא אמין. אתה אומר, בן אדם מגיע למדרגה גבוהה, אתה לא יודע אם הוא באמת בן אדם גדול או לא. זה מזעזע. מה זה משנה לך? אתה מקבל את התשובה את ההלכה שלך. אבל נדע זה לא כל החיים. זה עוד פעם אני אומר, בדיוק אני אומר. אתה לא עונה. עוד פעם אני אומר, זה לא נכון. לקבל את התשובה הלכתית, זה לא רב. יש לך רב גוגל, רב הרבה יותר טוב. שימוש תלמידי חכמים למד. מה זה שימוש תלמידי חכמים? קשר אל אדם שהוא מחובר בנימי נפשו, רוחו ונשמתו, אל דבר השם. נו, מנסה להיות כזה. הוא אומר, אני צדיק. אני צריך להיות צדיק, אז בוא ננסה להיות צדיק, אני לומד תורה מלא, ואז ככה, אז מגל, כמו המגל קסמים, כל הזמן הוא רק מנסה עוד ועוד ועוד. לא, אבל לא נהיה. כמו לא נהיה שבתא יצבי, דוגמה. הנה, אתה רואה? לא, אני אומר, נגיד עד אז, למה זה רע? כל התורה שלו מגיע, כלום כאילו, כל מה ש... אתה הבאת דווקא את ההוכחה לסתור. לא, לא את ההוכחה לסתור. שבתא יצבי? שואל מה, אז כל הדברים שלו... זה הפיל את כל עם ישראל במצב נורא. נו, ואלישע בן אבויה, מה איתו? הוא גם תורה שלו הלכה כפות, זהו, אין לו תורה יותר? לא יודע, זה עוד סוגיה. אנשים שומעים אותו. עוד סוגיה. לא, אבל לא נראה, לא חושב שאנחנו רוצים ש... אנחנו לא רוצים... יש לו תורה, אז מה? זה כל מה שהוא עשה זה כלום? אנחנו מנסים לבנות אנשים שנובעים מבפנים ולא מבחוץ. אחד. שאמת, מה? שתיים, יש פה משהו הרבה יותר חמור. ברור שיש דבר כזה שנקרא לא לשמוע. מה זה לא לשמוע? שיקראו לי רב. כן, זה לא לשמוע. וזה דבר שהוא מקובל שיהיה את הדבר הזה, זה בסדר. אבל בתנאי שאתה יודע שיש בעולם אמת. ולא שהכל זה רק איך אני נראה. זה מה שאומר פה. ברגע שהתפיסה נהיית שבכלל אין דבר כזה עולם אמיתי. אלא רק
עולם נראותי. אין מהות, אלא נראות. ברגע שנהיה התפיסה ככה, נחרב הכל. כי אז נהיה המצב של הלא לשמה שלך, הוא לא מניע אותך למשהו טוב. בדרך כלל אדם בשביל יקרה רב, באמת נהיה איש אמיתי, ולאט לאט נהיה, ואז בסוף הוא גם יהיה לשמה בסוף. הוא רוצה להיות רב, הוא רוצה שיקראו לו רב. בדיוק. בהתחלה הוא רוצה, המניע הראשוני שלו, כמו אדם שרוצה, כמו יד שרוצה סוכריה. אתה מוכרח משלם. מתוך זה הוא לומד. אבל אדם שאצלו הלא לשמה, אצלו הוא לא משרת את הלשמה. אתם מבינים? הוא לא בדרך ללשמה. אלא הוא, זה הנושא. זה נהפך להיות עולם דמיוני. עולם דמיוני. תקופה, כאילו, ממש סבלתי מזה, כאילו, פעם. כן? התחילת שנה בית, ומה זה לחיץ אותי? שאני לומד תורה, לומד תורה, לומד תורה, וזה נראה שאני באמת, וואלה, נמצא בית מדרש, אבל זה לא באמת מזכך אותי. אבל הרגיע אותי שבאמת אני יודע שהלשמה הגיעה לשמה. בדרך, בדיוק. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, חברים. אני אגיד לכם את האמת. אני חושב שכל התרבות של התמונות, פרסומי תמונות על הפנים. ככה אני חושב. אנחנו חלק ממלחמה, מלחמה עולמית של זאת, מלחמה עולמית. אל תהיה חלק מזה. מה אדם צריך שיהיה לו תמונה בוואטסאפ? ממתי צריך תמונת פרופיל בוואטסאפ? מה, מה, נפקה מנה? למה? מי זה ידע זהו? יש מי שצריך ידע, וגם מה צריך שיזהו אותי לפי הפרצוף שלי. נגיד מישהו שלח הודעה, שידע אם הוא מדבר, נגיד אני יכול לשלח הודעה למישהו שאני בא לעבוד, שידע, הנה, אז... למה לך אני כמעט באופל? אני מאמין בזה, אני מנסה להבין, הוא כל פעם, אתה אומר דברים כאלה, אתה לא מסביר את זה, משתגע מזה. יש מלא שאלות, ואתה כל פעם כאילו עובר לנושא הבא, כל פעם. שתגיע, מה, אני צריך לקחת את הצד הזה, אני לא צוחק. מעולה. הלאה. אין בכישרונות העשייה, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך שאני לא יודע להסביר. אין כישרונות העשייה ובניין החברה. ואין בתחומי הצבא, החיים כולם מתחבאים, אתה שומע אורי, החיים כולם מתפתחים ומשתכללים, אבל משתכללים החיים, מתפתחים. אתה יכול להגיד שאין כלכלה, שאין צבא, שאנשים לא... אבל המניע הפנימי שביסודם הוא חפץ יחצנות פרטית אנוכית. זה מדע זה. נו, ומתקדמים. לא, אבל זה מצב של סכנה קיומית, כי בעצם כולם משרתים את התדמית שלהם. אתה באמת לא מבין? אני אומר, למה שזה, הנה עכשיו העולם מתקדם, כל הזמן יש יותר טכנולוגיות. אבל שוב אני אומר, משתכלל מה? העיקר, הכל ריק. אז אנשים, סליחה שאני אומר, אנשים מתגרשים, זה גם קשור לזה, כי הכל ריק בפנים. הכל נבנה, רק התפורה נבנית. זה כמו תפורה שנבנית ובפנים ריק. אני לא אומר, אני יכול לשאול, כאילו לסור את הדבר, אתה רוצה שהגיעו למטרה, לא משנה באיזה דרך. גישר. איזה מטרה? בנה רוצה להיות ראש ממשלה. לא משנה אם הוא באמת רוצה. כן, אולי תסביר. ראש ממשלה. אני אומר, אולי אשתי תסביר, אולי היא מבינה איך תסביר. ניקולה? שרה? כן. אתה רוצה להסביר את זה? לא יודע, אורי, הוא אומר שאני לא יודע להסביר. לא יודע להסביר את הצורך. לא, הוא פשוט אומר, אני חושב שהוא פשוט אומר, כל עוד הגעת להיות רב, לא משנה מה המניעים שלך היו כדי להגיע להיות רב. אתה רב. למדת תורה 8 שעות כל יום. לא משנה אם המניע שלך להיות רב זה... יאללה, די. זה נכון, אני חושב שאתה צודק. יש נקודה שאתה צודק שנייה עשרה, שאדם שלומד תורה בדרך כלל מאור שבא מחזיר עולמות רב. בדרך כלל. אבל אם אדם, התרבות העולמית, נהיית, התפיסה שלה נהיית שהסוגיה היא בכלל לבנות תפורה, כלומר לבנות נראות, ואין דבר כזה שנקרא מהות, אין עולם פנים. מה זה אין עולם פנים? אין בניית הרצון, בכלל לא מעניין אותי מה אתה רוצה. מעניין אותי מה נראה. בכלל לא מעניין אותי אם אתה אוהב חסד, מעניין אותי שתעשה, איך קוראים לזה, טקס ענק, הצדקה ותעשה את זה. תחשוב, פעם כולם היו עניים. עכשיו בגלל הנראות, כל הזמן אנשים יש יותר ויותר יורד קבעוני, יותר אנשים מוכל. פעם עניים, באמת לא היה להם מה נכון. עכשיו לעניים יש מלא אוכל. אני אמר שזה בגלל הנראות. כל הזמן בגלל הנראות. אז מה, אז הם אנשים מרגישים ריקנים, אבל יש להם אוכל, הם חיים, הם מתים, כל הזמן קונים עוד ועוד דברים. מה זה שווה שהם אוכלים בחיים? כי לנו עולם... זה כמו נגיד, הרבה בנות שרוצו להתגייס, כי הם רוצות להיות במגע בלווסה. הבן אדם הבא שרוצה לעלות את החלל, הבן אדם, למה יצרו את החלל את ה... יש עכשיו פיסות לחלל, בקבוע, כאילו, מביאים תיירים. למה? כי הבן אדם לא מגדר שרצה, רצה שיהיה לו את השם שלו על הזה. ואז למה טיסו אדם לחלל? כי ארצות הברית רצה שזה אותו דבר, כל הזמן, ואז העולם מתפתח. ואז העולם נחרב. ואז העולם נחרב. אבל הם חיו. ואז העולם נחרב. למה? זה מה שקורה. למה נחרב? לא יש מלחמות, לא יהיה רעב. ידידי, זה מה שקורה. למה? זה מה שקורה. כי הכל מת. אנשים אין להם ערך פנימי. כי ברגע שזה לא שמתם בכמויות התאבדויות המוניות. אה? לא שמתם התאבדות המונית. התאבדות המונית. דיכאונות יש
התאבדות המונית, א', שיקחו כדור, הם עדיין חיים, זה עדיף על זה שהם ימותו ממלחמות. לא, יש דיכאון, לא רק דיכאון. יש ממלכות שלמות שנחרבות, נחרבות, הולך ועולה, כל ציוויליזציות שנחרבות. איזה? צרפת, גרמניה. מאיפה נכחדות? הולכות ונכחדות, זה מה שאתה לא, זה שאתה לא עקב. יאנו מתים ב... הם ילודה. כן, נו בסדר, יואי, ביבו אפריקן. כל טוב. אתה לא מבין, אבל צריך לשאול, למה כולם נכחדים? למה? כי איבדו את חייהם. זה מה שקורה פה, חורבן. כשהוא יפרו, זה לא יצטרכו לעשות כלום. יפרו, יביאו ילדים, יעשו מעבדה. לא צריך להשיב על כל דבר. צריך להקשיב מה אנחנו מבקשים את רצון השם. אנחנו מבקשים לאהוב את האמת. זה הנקודה. אתם יודעים שראיתם פעם הרב קוק כותב, העניין זה לא עשיית חסד, אלא אהבת חסד. מאוד חשוב בנקודה הזאת. אהבת חסד. רוצים אנשים לא עושה חסד. פרויקטורים של החסד, זה מתנדבים. לא, הוא גם לא חושב על זה, הוא שואל בשביל להעמיק את השאלה. נגיד, יש את היהדות. דרך אגב, אנחנו בחג שיש פה כל מיני שאלות. כן, שרה, מה רצית להגיד? כן, אבל אתה חי. בגלות, אנשים לא התעסקו בנירות, בחוץ אתה חי ממש. כולם האמינו בנצרות וזה, ואנשים כמויות שמתו, מסע אצלו, הכל זה. עכשיו אנשים כבר לא מאמינים, יש הכל... מה העניין? החיים זה הקליפה של החיים? נו, למה לחיות? למה לא? אתה חי, אתה נהנה, די, יאללה, די. אתה יודע מה אתה מסע את הצו? אתה יודע למה קראו מסעות הצו? כן, בגלל הנצרות, בגלל האמונה, למה שלא יענו תפורה? הם הרגישו את עצמם אידיאליים. עזוב, אתה יודע מה, עזוב, אני רוצה לדאוג שכולם יחיו, סבבה, אנשים... יהיו להם ריקלות מוזים, יהיו להם כיף, אבל פחות שתהיו. לא רוצה לשרוד, לא רוצה לשרוד. לא, אבל זה רק הקליפה של החיים חיים. נתן, כולם ייהנו. לא, אני רוצה חיים תמימים. אנשים, אנחנו מייצרים מפעלים של ילודה, אנשים מולידים מלא ילדים, המפעלים מייצרים לנו ילודה, יש לנו מלא, כמו בסוציאליזם, יש לנו מלא בתי ערך. יש לנו מלא בתי אנשים, ואנשים יכולים לעשות מה שהם רוצים. ימצאו איזה סם ש... יעזור לאנשים שנכנסים לדיכאונות, ואנשים יוכלו לעשות מה שהם רוצים. מה שהם רוצים, עבודה, אנשים יבזבזו כמה שהם רוצים. קראת את חופשי זה? כן. יפה, אני רואה שאתה מעודכן. הרב חיים נבון. זה, אתה יודע מי הראה את זה לרב טוב? תלמיד של הרב זאב. לא, תלמיד של הרב זאב, הראה לרם מחומות את הספר. לא, אנחנו עוד לפני ירמים לצאת. לא, המאה אחוז. לא, טוב, אין לי כוח. הרב טר עצמו אמר את זה. אין לי כוח להתווכח. לפחות לא בזה. טוב, יפה. אתה לא צריך להתווכח. בוא נמשיך. אתה לא ענית. אבל המניע, אני לא עונה, אני, הלאה. כשהוא, אני לא יודע לענות. כשהוא חפץ ההתראות בעיני אחרים מתגבר אצל אנשים, נשים. מבלהו את העולם בארץ הצניות. צניות זה עולם, בעצם פה כתוב שצניות... אנשים חושבים מה זה צניות, אסור להראות את הגוף. לא, עושים את זה הרבה יותר עמוק. צניות זה להפסיק להתעסק בהחצנה. כי החיים היותר חשובים זה מה שקורה בפנים. בכלל מה זה מעניין מה קורה בחוץ? מה זה מעניין אותי איך אתה נראה בחוץ? מעניין אותי מה קורה אצלך בפנים. והבפנים, אחד מהמדדים שלו זה מה קורה בתוך הבית. אתם יודעים שאני ידוע שאנשים הכי... קליברים הכי חזקים, הם הכי נמושות בתוך הבית שלהם. אנשים נורמים, מול אולמות שלמים. מעיפים את השכח וזה, ואז מגיעים הביתה סמורטותי. איך אפשר לחיות ככה, מה בניגודת הזאת? לוקחים דיכאון, לוקחים דקסמול ורומם מבט. למה לא? אתה לא נערה במאה משתכה. אורי, אתה רוצה כאילו לחיות ככה של לשרוד. לא, אדם לא רוצה, אדם לא רוצה לא לסבול. אני לא רוצה לחיות בעולם לסבול, אני רוצה לסרוד את הצעות. לעשות מה שאני רוצה והכל יהיה לי טוב. זה מה שאני רוצה. למה? דיכאון אני אומר. מה אומר חירות? מעניין, זה דבר שהוא מעניין מאוד. אתם יודעים שאחד מהסימנים של חירות אומר הרב קוק, זה זה שמר לך שאתה לא במקום הנכון שלך. האנושות מר לה כי היא לא במקום הנכון שלה. ומה היא עושה כשמר לה? במקום להבין, למשל אני אומר, אם אדם כואב לו הראש, מה זה אומר? שזה בעיה. אבל האנשים אומרים, ממה בורחים? במקום מהבעיה, בורחים הכאב. בוא ניקח הכמול, הכמול נקל על הכאב, נאלחש את הכאב, אנחנו קוראים לזה הלחשה, בלי חוש, לא נחוש אותו, בלי חוש, ואז לא נרגיש את המרירות. כשלא נרגיש את המרירות, הבעיה קיימת. לא מרגישים את המרירות. אבל תבין ידידי היקר, הבעיה קיימת. אז מה, זה 50 שנה, אני אמור את הדבר. שנייה, אורי, אני לא רוצה לשמוע אותך יותר, שמעת כמו. לא, אני רוצה לשמוע אותך, כשאנחנו ממשיכים. אני מתכוון לומר, ואז יש מרירות. למה הקדוש ברוך הוא הביא לך מרירות? כי זה לא מתאים לך. אריה ששמו אותו בצינוק, מר לו.
ומה יגידו לו? לא, זה כך שם, תרגיש כאילו אתה נמצא. אבל צריך שיהיה לך מר. אם מר לך, עדות שאתה בן חורין. אם הפסיק להיות לך מר, נהיית עבד אמיתי. הבנתם את ההסבר מה שרוקו כותב? מה אכפת לי? מה, זה כדי להיות חירותן, תמיד צריך שיהיה לי מר? בטח, בטח. אדם שכואב לו כאבים, אדם שכואב לו כאבים, זה עדות שיש לו בתוכו שאיפות גדלות אמיתיות. אל תברח מהכאב. יש אנשים שמרוב פחד מהכאב, אז הם לא חיים. יש לך כאב? זה עדות שמשהו חי בך. משהו צמא בך. אם יש לך כאב על מידותיך לא מתוקנות, אומר הרב באורות התשובה. צריך לשמוח שהנשמה שלה בך כואבת, מתמרמרת. היא מרגישה תאמר בזה. למה מר? מה זה מר? הוא אומר לא מתאים. מר זה אומר לא מתאים. הרב זה אומר מתאים, מר זה אומר לא מתאים. מר לי, לא מתאים לי. זה לא מתאים לי. זה אומר חיי כאב. אבל כאב, כאב זה לא רע. כאב הגדילה. כאב זה לא רע. איך מר אומר לא מתאים? מר זה אומר לא מתאים. למה? איפה אתה רואה את זה? מר לא מתאים? איפה ראית את הקישור הזה? מר, מר, מר זה מר? איפה אתה לא מתאים? הגיע אלינו עם כל האור. לא, אני משתגע. מה יש לך? זה לא משנה, זה לימוד גמרא בכמויות. אתה אחרי לימוד גמרא הרבה? לא, אני עבדתי, אבל לפני זה למדתי. לא, עכשיו רציני. הוא גאים בך. תודה, אבל אני רוצה תשובות. אין תשובות. סתם, לא. טוב, בכבוד, עוברים אליך. למה? החיה רבובה. לא, לא, מה החיה ממנך? שנייה, שנייה. לא, חירות, מה זה חירות? התאווה, רק אני מסיים שנייה למשפט הזה, התאווה של הסבת המבט מביאה שכל אחד תרצה להראות איזו הצטיינות. כל אחד חייב להיות מצטיין במשהו. מה זה מצטיין בעברית? שסמנים לו... כאילו, כמו סמן. מסומן, בדיוק. שיסמנו אותו, שהוא חייב להיות מסומן ממש. אתה מכיר את זה שכל אחד אלוף העולם, אלוף הארץ, ומציא איזה תחרות שרק הוא התחרה באלוף העולם בזה. מה עניין להיות אלוף העולם? מישהו אמר, אני זוכר אחד גדגל, אמור שמור. סיים הכשרה בגולני, שמור. חזר לישיבה, וזה, אמרתי לו, למה אתה כל כך עצוב? סיים את ההכשרה בגולני, צריך לשמוח, קומטה, אומר לי, כן, אבל לא קיבלתי, לא הייתי מצטיין. איפה כתוב בתורה שצריך להיות מצטיין, כאילו? מה זה מצטיין בכלל? מצטיין, כלומר שבטקס יכריזו, אני הכי טוב. אם היית הכי טוב, אשרי לכם הטוב חלקך, ולא נתנו לך את ההצטיינות בזה. מה אכפת לכם נתנו לך את ההצטיינות בזה? למה שאני לא רוצה להיות הכי טוב? לא, יכול להיות שהוא היה הכי טוב. אבל הנקודה היא לא להיות הכי טוב, הנקודה היא שישימו לב שאתה הכי טוב. זה מחלת נפש. אני רוצה להיות מצטיין, כי אני באמת רוצה להיות פשוט... אדם צריך להיות, לרצות להיות טוב. לרצות להיות טוב. כמו שהרב חנן פורט אמר, אני רוצה להיות טוב, רוצה לעזור. נכון? רציתי להיות טוב, משהו כזה? אני רוצה להיות הכי טוב במה שאני עושה. אתה עושה הכי טוב את מה שאתה רוצה. ואם אתה תהיה... לא ישימו, בסוף יתנו את זה למישהו אחר, שיתבייץ, שמו לב אליו יותר. לא צריך להתבייס עם אתה. אל תהיה מלמניק. לא, לא, אני לא רוצה להיות... מכירים מלמניק? מלמניק. מה זה מלם? מה זה מלם? מלם זה ביטוי שהמציאו בצבא. מצטיין ליד מפקדים. אה, סיפרת את זה. ההוא שכשהמפקדים עוברים מהמפה, די, חבר'ה, כולם, אומרים לו, שש, בחור זה. תגיד לי, מה אתה אפס? אתה כל כך זקוק שישימו לב אליך שימחו לך גפיים? זה אפסיות פנימית נוראית. כשאדם לא השתחרר מזה, הוא לא הגיע לאפס קצה, בעצם זה ככה. אי אפשר להיות, זה בעצם התשובה לכל השאלות שנראה לי של אורי כהן. אי אפשר להיות עבד של השם, וגם עבד של עוד דברים. בשביל להיות עבד של השם, חייב להיות חופשי מכל משהו, מכל דבר אחר. הבנתם? אם אדם הוא עבד של השם, אבל הוא גם חייב שישימו... אז אתה לא עבד של השם. למה שאני עבד של השם? אני יכול לקבל את הכל בחינם, כי זה כלום. אתה באמת שואל? כן, למה לא? אז אני אומר לך כלום. מה זה קדימה? למה אני אומר לך כלום? אתה חי, יש לך נערות. מה הבעיה? ואז תמיד מה יש? אין כלום אחרי המוות. מה קרה לך בבן אדם? אם אתם לא עונים תשובות וסתם מבינים את המוח, בעיה שלכם. אתה הולך לי פה בצבא, ואתה הולך לי פה בצבא, ואתה הולך לי פה בצבא, ואתה הולך לי פה בצבא. אין לך משהו בבן הזמן, אני לא יודע מה. ואיך אגב זה, ועושים ממך גבר. כמוך. אין עלייך. תורך, איפה החירות נפגשת איתך? אמרו פה תשובות מאוד יפה, אני מאוד שמח. אתה אמרת, תזכיר לי. אני אמרתי שחירות זה שאתה
אתה מושפע מהתנאים. זה מה שדיברנו עד עכשיו, בגללך. לא מושפע, אחי, אני חושב מאוד הגדרה נכונה. אדם יש לו בחירה שהוא נובע מבפנים, הוא מונה. אני הרבה מרגיש, סתם אני אומר, מבחינה יש חיסרון מאוד, יתרונות מאוד גדולים, וחיסרון מאוד גדול. מה החיסרון הגדול של המבחינה? בידר. כן, סחף גדול. אני זוכר את עצמי, אני הרי לא, שם עם הבוגרצים. האווירה, השקטה, כל הביינישים האלה שם, שיושבים שם, מנתה מעט, ואז אתה מגיע לבחינה. כל החבר'ה זה, ריקודים, כולם זה, שזה נפלא. אבל מצד שני, כן, מצד שני יש סחף. ואז אחרי זה אדם מוצא את עצמו לבד, שואל, הוא נמצא לבד, שואל את עצמו רגע, האם זה אני, או שזה רוח זרה מבחוץ? זה הסיבה שאני יותר טוב לי בחוץ. כן, ולכן אדם, בין הזמנים, זמן מצוין, שאדם יבחון את הדברים, או לא יבחון, אלא יכניס את הדברים לבפנים. כדי שלא יהיה זה, למשל מתגייסים, הרבה פעמים מתגייסים ביחד, ואז כולם באותו ראש, אבל האם אתה באמת כזה? האם באוניברסיטה שוב שם, שאתה תהיה לבד, אז כל האור הזה לא יהיה בך? כל הזמן אדם צריך לנבוא מבפנים. בשביל זה אדם צריך להיות בן חורין. זה הכי כואב. כן. אמרתי ליעקובוביץ' שהיה לו מאוד קשה שהוא מתגייס עכשיו קצת. היה לו כאילו כאב על זה טיפה. זה מגייס עם אתר, הוא יחזיק אותו. עם? אתר, הוא יחזיק אותו. זה אתר? הוא יחזיק אותו. אתה ילדה, אבל יש עם המזור שפחית כזה. אני לא מכיר אותו, נכון? הוא לא מהחבר שלנו? לא, לא. שנה שעברה, כשהייבס עושה שם לכיתת הרב אמיר, אז הוא היה מאוד... אז הוא... הוא אמר לי את זה, אז אמרתי לו, תשמע, יש יתרון בזה שאדם מתגייס. נכון? קודם כל אדם מתגייס לפני הזמן? לא, יש לי הרצה. אורי, רגע, אתה התקפי. נגמר. אה, פירה. נגמר. זה הרגוע שלו. כשאדם מתגייס לפני הזמן, יש בזה יתרון, כי אז הוא יודע קודם כל שהוא לא מיצה. טעם שלו. כן, אני שמעתי שאבי אקלמר נצא למישהו. אז כן, אני לא ממליץ ככה, אבל כאילו, אם אדם מתגייס מוקדם, לפחות יודע שהוא לא מיצה והוא חייב לחזור. נקודה. נקודה שנייה זה שהוא חייב לעבוד לבד. זה לא, חבר'ה ממשיכים, מי שזה זרם כזה, כולם ממשיכים. הרב ראי אמר לי שמעכשיו אומרים לכל מי שמגיע למכינה, המכינה מובנית לשנתיים. אתה מגיע לפה, לדע את זה שזה שנתיים. שמעתם? אין דבר כזה, מחליט לשנה ב', מחליט לא, אתה יכול, ברור שאפשר לצאת, אבל זה מסגרת שהיא לפחות שנתיים. אפשר להאריך לשלוש. לשש. חבר'ה, אז מה רצית לומר? חירות, הגדרה שלי, חירות זה יותר לא להיות תלוי, התלות שלך בדברים החיצוניים באמת של כמו שכל העולם תלוי לנו טלפונים וכל ה... לא באמת תלוי בזה וכל העולם שלך יש לב סביב זה אלא למצוא את התלות שלך בדברים אחרים בלוואי שלי בתורה בעצם אמרת חירות זה לצאת מהתלויות שתולים, מהשעבודים שמשעבדים את כל החברה האלה. יש מלא באמת שעבודים שהם כאילו הנחות יסוד. הנחות יסוד שאתה צריך את זה. בשביל אני שואל, סם, אתה מיישב את עצמך ואתה אומר, רגע, האם באמת אני צריך את זה? כמו מה? כמו. בית גדול, רכב מפואר. זה כאילו באלף בית. זה הנחות יסוד שיש בחברה מסוימת. בטח. אני יכול להגיד לך שהיה לי אנשים מהצבא שהייתי הולך לביקור בית אצלם שהיה להם מקרה ריק ברכב שרד חונה בחניה מקרה ריק, אני אבל הרכב זה סימן זה לא נכנסות לכל אנשים, אני מכיר כמות של אנשים שאין להם לא את זה ולא את זה בסדר, ברוך השם, אני לא אומר, אני סתם נתת דוגמה, אני לא עכשיו אמרתי זה, דווקא זה למחת יסוד רצינית, כזה שמשפיע על כולם, אה? בית יוקרתי זה לא המניע של רוב האנשים. כל כלל יש את סמן, הכלל... לא נכון, בית יוקרתי זה לא המניע של רוב האנשים. רגע, אבל אמרנו שהדרך תקן זה גלות. לנו, בתור ה... במזעזע. אמרתי אמרה מזעזעת. כאילו משמע שאין תיקון, אין דרך תיקון. ברוך השם, אנחנו נמצאים בדור... אנחנו נמצאים בדור ש... אנחנו נמצאים בדור שאפשר לתקן את זה. יש לנו סיכוי. אתה רואה, מול עיניך אתה רואה את כל מה שכתוב על כגבו בני ציון, בדיוק כל הדברים שכתובים על הבנות בתקופת החורבן, זה בדיוק כמו שאתה רואה היום. להבליט את תשומת לב, והכל נראות, והכל תדמיתיות, והכל גבת. ואם ככה אתה אומר, טוב, אז אנחנו לפני חורבן? תשובה לא.
אנחנו בתחילת הגאולה, ולכן כל המומים של הגלות קמים שוב, ואנחנו ננצח אותם הפעם. ככה הרב טאו מסביר במקומות אחרים. את כל המומים שבשבילם גלינו, היום אנחנו נתקן. ויש בכוחנו לתקן את זה. איך על ידי עמקת דעת ועל ידי הוספת... טוב, יפה אמרת, של כוח. אורי. חירות זה לחפות את השם של הדפי ההיסטוריה ככה שאני אחיה לעד. זה חירות. ועכשיו? לא, זה חירות. ועכשיו? זה חירות. לעשות משהו משמעותי, שכולם יזכרו אותי וככה אני אחיה לעד. הרגע אמרת להשתעבוד למשהו. זה חירות. אמרת רגע שיעבוד למשהו. כן. לא, זה חירות. ככה כולם יזכרו אותי וידעו אותי ואני אהיה טוב. שיהיה נצא. שעבד את זה. מה אכפת אורי. כל כך הדברים שלך, רגע לי מחוץ המסיע. אז אני רואה את התמונה, אני לא יודע מה אתה חושב. אני מכיר את האבולוציה. שמעת עליה פעם? אני לא חושב את בין הזמנים. כן. הגמרא, עברנו לכיתה... מה חזרנו? תגיד, יש לך הוכחה, המפץ הגדול היה? לא, אחי. תקשיב. אה, המפץ הגדול לא היה. איפה היית שם לך נגד המדע? אז איך המכונית שלך נוסעת? איפה הכיפה, אורי? יפה. לא יודע. אני אסביר לך. מישהו מצליק. זה המפריחה, תגיד. אבל זה ממש כאילו. לא מקרה, אחי, המפץ הגדול לצערך הרב היה, כי יש איזה הוכחות. בסדר. זהו, מה את בסדר? מה? זה השם למפץ הגדול. איפה יש פחות? זה למפץ הגדול. מה זה פחות? יש קרינה קוסמית של פיצוץ ענקי. שהוא יש את האדם, את העולם, יש את האבולוציה, יש לה את כל השרשרת. אורי, בחרנו בגרגל הצלה. אתה לא יודע את הדברים האלה, זה נמצא, זה מול העיניים שלך, אתה רואה את דינוזאור. בראשית, כאן כתוב שהמפץ הגדול לא היה. עכשיו כתוב איפה זה, בראשית ברא אלוקים, אין מפץ גדול ולא זוכר את השיח. איך מפץ גדול מסתדר עם שישה ימי בריאה, אחי? איך? זה לא מסתדר, אין אלוקים. שיקרו לך, אין תנ"ך, זה שקר. טוב, זה כבר לא... סכימים על המשהו. אני חייב ללמוד לתמצת את ה... אין תמצות, יש רק לחרות את השם שלי בדפי ההיסטוריה. רגש. זה לא חרות, זה תהילה. תהילה. צודק. חירות, להיות חופשי הנצח. כולם יזכרו אותי. איך לנצח אם זאת אמות? בסוף יש חירות. זה לא משנה, השם שלי שיחה בנטפליקס או משהו. קינגים, כאילו, שגם. זה משהו שכזה. חבוד אורי. אין תשובה? לא, אני לא שואל, אני שאלתי אותך, אתה אמור לענות תשובה. אני חושב ש... משהו שגם אני כאילו ממש חווה על עצמי, שחירות זה גבורה. ממש גבורה, ממש להילחם. אני אישית כאילו מרגיש על עצמי שהתחלתי כאילו כן יותר לירוק דם על דברים שאני רוצה, וגם אם אני פחות מתחבר, פחות מרגיש ופחות לא משנה, כאילו, אבל גם אם אני עושה דברים שפשוט אני עושה כי ככה, כי צריך, הרגשתי שלמרות הכאב, אני שם מרגיש שאני באמת יותר חירותי. יפה מאוד. גבורה. אני חושב שזה ממש המפתח. מישהו אמר לי, הייתי אתמול היו אצלי פה חברים פה מהשכונה, כאילו שלומדים איתי קבוע בימי שלישי. אז שאלנו מה זה חירות, אז ניסינו לדבר. אז מישהו אמר לי, אם אתה מסוגל לשנות את הסוף הברור של, הסכול, של התרחיש. למשל, ברור שברגע שאני חוזר מהעבודה, ככה הוא תיאר, אני מתיישב על הספה, ומדפדף בוואטסאפים להמוניהם. עובר עוד וואטסאפ ונכנס, ועובר עוד וואטסאפ, ופתאום רואה שעבר שעה, ונגמר לי הזמן היחיד שלי. האם אתה יכול לשנות את הסוף של הסיפור? שלא תרגילי. זה מטורף. כן. את מה שתכננת גבורה. גבורה, זה מטורף. מה שנקרא גבורה. האם אתה יכול לקום ולהגיד, אני בעל הבית, ואני מחליט איך זה יראה. סתם אני אומר, זה מילים כאילו כל כך קטנות, אבל כל כך קשות. ליישום, כל כך קלות, כאילו באמירה, הם לא נשמעות בקפה שמיים. אבל זה חירות. והוציאנו לחירות עולם, זה אומר שבתכונה הישראלית יש חירות, דהיינו. יש יכולת לחולל ולהוליד ולשנות את עצמי. אז אוהב את העולם. כי הגבורה שלנו מצטיינת לא בכיבושים שמקפשים אחרים, אלא בכיבושים שמקפשים את עצמנו. עוזר ישראל בגבורה. למה שאני אכבוש את עצמי, אני נהנה מזה. אדם לא נהנה.
זה גם עדות. עוד פעם, דיברת על המרירות. אני כן אפילו להיות בטלפון, מלא זמן, כמה שאפשר. נהיה, דיברתי על המרירות. אחד מהסימנים זה שזה, הרב, שאדם מוצא את עצמו, איך הוא אמר, אדם פתח איזה, הלך לפתוח איזה משהו באינטרנט, איזה משהו בחדשות לצורך העניין, ומצא את עצמו שעה וחצי שם, כמו שקורה להרבה אנשים. מה שנקרא גלש. גלש. איך הוא יוצא מזה? אחלה. הנה, דרמבוק. מה קרה לי? עוד פעם מצאתי את עצמי שתפסו אותי באף ומשכו אותי. זה בן אדם דתי, לא בן אדם דתי. ככה הוא יגיד. עכשיו זה נכון שיש משהו שנקרא השקטה, מה אדם עושה, ואז מה קורה לו? תהליך של... אז הוא לוקח אקמול, מה כמונה נכנס לעוד איזה סדרה, עוד אקמול, עוד אקמול. אבל הריק הזה הוא צועק בתוכך. האומללות הזאת. איך אמר לי, סיפרתי לכם על הרעיון ששמעתי. אז אמר זה? לא. שמעתי זה רעיון עם זמר, בדרך לנווה. פתחתי, לא, בדרך חזרה מנווה, בלילה אחד, לא היה איתי אף אחד. אז פתחתי רדיו, היה איזה שידור חוזר וזה, אולי לא שידור חוזר. שאלו אותה, אחד רעיון כזה רגשי כזה, הוא אומר לו, נדבר רק שנינו שומעים ברדיו. מאיפה נבוא, מה המוזה של השירים שלך? מאיפה נבוא השירים שלך? אז הוא אומר, כל השירים שלי, אתה רוצה באמת לשמוע? הוא אמר לו, מה לא כן. כל השירים שלי נבואו מתוך אומללות. זה האווירה של הזמר הזה. אביב גפן. כל השירים נבואו מתוך אומללות. איזה אומללות? הרגשתי שאין לי לא עבר ולא עתיד, ואני לא מחובר לעם, ואני בודד. ומילא אני חייב שיהיו, שאני, ידעו שאני קיים. חייב לצעוק את עצמי. לצעוק את האומללות. אז הייתי עומד על הבמות כדי שישימו לב כל השמות שלי. השירים שלי נבואו מתוך מללות. זה היה ביטויים מזעזעים. מזעזעים. פתאום הבנתי מה זה להיות כאילו לא מחובר לנצח ישראל. אתה אומלל. אין לך גיבור לנצח ישראל. אני ביטא את זה מאוד חזק. מאוד מאוד חזק. עכשיו הוא מתקרב. אה? אני חושב. כן. עצם הקרב. אולי זה הרגשה שלו אישית? אמר שלי יש אותה. יש איזה, פעם אחת ראיתי רעיון איתו, שממש הוא היה צעיר, בן 19 משהו כזה. ראינו אותו בזה ושואלים אותו מה... ואז הוא אומר, אני לא יודע מה אתכם. רע לי. רע לי. ואם אנשים מגיעים להופעות שלי בהמוניהם, אתם יודעים שהיה טירוף בהופעות שלו. מה התחלה? היו מגיינים, המגיעים עשרות אלפי בני נוער. עשרות אלפי, היו מדבקים על הזה, היו רומסים את הסלקטורים בכניסה ומכנסים. הוא אומר, אם כל כך הרבה אנשים, כנראה יש הרבה אנשים שרע להם. מה שהם אומרים את המוזיקה שלו. כך הוא אמר. בסדר, שהוא אמר מה שהוא רוצה. מה? הוא גם אמר שרק לו. אני אמרתי שבאמת אנשים אוהבים את המוזיקה שלו. בסדר. הוא גם אמר שרק לו. הוא יכול להיות שמות את המוזיקה שלו. הייתי משיעור של חבל לפני איזה חודשיים, בו היה שם. וואלה. תל אביב. כן. צילמו אותו. וואלה. מעניין. לא, זה רע לו. כל הנקודה זה למה זה? כי רע ומר לך עוזבך את השם. זה כפשוטו. עם ישראל בלי תורה, רע ומר לו בזה. רע ומר לו בזה. טוב, סיכום מה שדברנו אחרי זה, עוד נקודה אחת ואני אשתם לשחרר אתכם. סיכום דיברנו על חירות. כל אחד אמר פה מה זה חירות, ודברים שאמרתם אחד אחד היו. תזכירי מה אתה אמרת? אני אמרתי על הגדרות של ה... נכון, שדווקא גדרות שצרות חירות. גישר דיבר עבודת המידות. אורי אמר שאדם לא, בעיני, לא מתעסק בחברה, אלא חי את עצמו. לא מצד החברה, הוא נובע מצד. דוד, סליחה. זה עדיין מאורי פריז. בגלל לא, כל פעם אני חושב עליו דרך אגב. אני חושב על זה. אני חושב, אני יודע, אני יודע שאתה דוד. הוא התגייס? הוא נעלה גלבוע? לא. לא, הוא במחנאי. מן הפחד הפחד. מה זה חרי? מחנאי. לא אותו דבר, זה כמו אלי בעצמונה, רק ש... יש שכנים שלי. אז רגע, הוא עובד על שכן, לא יודע, לא, הוא אמור להתגייס למחר. לא, במגדל עוז זה יישוב. המתחון. יישוב, יש יישוב שכולו מחר. דוד, לאופר. ועמית אמר... גדרות. לא. שתי עמיתים. שתי עמיתים יש לי. אתה יודע, בלדה עוד. מי עוד עמיד? הוא. שלום. אני לא יודעת שמשפחתי.
תעשה קירות, נעים לנו. עמית. אני לא עושה דברים כאלה. אני לא רוצה מה אמרת עמית, תזכיר לי? על התלות ב... לעשות מתלויות. להשתפר מתלויות חזק מה. אדם לא יהיה תלוי בכל מה שהעולם תלוי בו. אז באמת, שם נחשף ה... אורי אמר שהחרטו את שמו על ההיסטוריה. משהו ביטוי כזה ספרותי מאוד. שהנצח... כן, הנצח יעדד את שמו. ו... ואורי לוי דווקא אמר על זה, על הגבורה. אני חושב שעוד נקודה אחת שהיא חירות שחייבים אותה, שלא הזכרתם אותה, אני חושב שחייבים להזכיר את זה. לפני השם. אולי מישהו כן הזכיר את זה. אבל לפני השם. יש הקדוש ברוך הוא בן חורין. אנחנו באמת עבדים, כל הכבוד. נולדנו במשפחה כזאת וכזאת על כורחנו, נולדנו בתנאים האלה והאלה על כורחנו, נולדת במלא נתונים, מלא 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 הגבלות. איפה החירות? בקדוש ברוך הוא יש חירות. וככל שבן אדם יותר אלוקי, ככה הוא יותר בן חורין. אני אגיד את זה במילים יותר פשוטות. ככל שהוא יותר, יש בו קדושה, יותר נבדל. אני אומר לצורך העניין, בשבת, בעולם של קודש, נחשפת חירות בתוכנו. אנחנו נבדלים, אנחנו לא רק עבדי האדמה. משפחות הארץ ועבדי האדמה, כמו גויי הארץ, משפחות האדמה, שכל היום צריכים לעבוד, יום ולילה לא ישבוטו. וגוי ששבת, חייב מיטה. מה אתה מפסיק לעבוד? אתה עבד. רק ישראל בני חורין הם. כי רק ישראל יש להם נבדלות בתוכם. קדושים תהיו כי קדוש אני השם לא ככם. יש בכם קדושה. נבדלות. אתה לא... ברית מילה. זה גם חירות. ברית מילה אומר, אדם לא מחויב אל היצרים והדחפים המיניים, סתם לצורך העניין, שהם רודים בו. והוא בכלל לא בן חורין. כל העולם יודע שאדם לא בן חורין. כל העולם מכריז את זה הלוך וחזור. אדם, בדיוק, תביא לי בן אדם, אני אגיד לך בדיוק מה יהיה הצד הבא שלו. בדיוק אני אגיד לך מה יהיה הצד הבא שלו. פרויד היה דוגל בזה. שם בשם מרכב פרויד. שהיה יהודי מומר, משומד. כלומר, נשוי לגויה, גרמניה. והוא אמר, אם תביא לי אדם, תביא לי את התיק שלו, אני אגיד לך בדיוק מה יהיה הצד הבא שלו. בדיוק. ויש לו הוכחות לזה, הוא ניתח המון אנשים. זה הגויים הרעילים. אבל ישראל הם מולים. הם קובעים את המחאים, הם קובעים למציאות את הסדר יום, ולא המציאות קובעת להם את הסדר יום. זה דבר גדול מאוד, מאוד מאוד גדול. טוב, ונקודה האחרונה שרציתי לדבר איתכם, עד כאן חירות, ונקודה האחרונה, אנחנו עומדים לפני שביעי של פסח. משום מה יש עוד חג. למה עוד חג? יש לך פסח, למה אתה לעשות חג בהתחלה, חג בסוף? הם אלה שמיני עצרת בסוכות, זה חג, רגל לפני עצמו, אבל פה זה חלק מפסח. יש ראשון של פסח ושביעי של פסח. מה קרה בשביעי של פסח? קריאת ים סוף. כנראה קריאת ים סוף קובעת שם לעצמה, היא גם חלק מיציאת מצרים, אבל היא גם ערך בפני עצמו. כתוב בהגנה. ערך, נכון. שיותר ממה שקרה בעשרת המכות, קרה ב... לא, כתוב עם מכה אחת, 50 מכות, עם זה, 200 מכות, משהו כזה. ומה קריאת ים סוף, מה הנקודה שם? מה שלמדתי מרבותיי, שבקריאת ים סוף אנחנו מתחילים להצטרף לקדוש ברוך הוא. כל הגדה של פסח זה השם. הוא מוליד אותנו, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, הקדוש ברוך הוא מחולל את הכל. אנחנו לא חלק מהסיפור, למה? כי הקדוש ברוך הוא מוליד אותנו. אחרי שבעה ימים, עם ישראל מצטרף. איפה מצטרפים? איפה? לא, אבל פה בדבר שביעי של פסח. איפה רואים את זה? מה בא? עכשיו קופצים לים. כל אחד מעם ישראל הגיעו מים עד נפש, ואז נקרא הים. כל אחד מישראל. נחשון הראשון שקופץ. כל אחד הגיע מים עד לפה, ואז נקרא. מה זאת אומרת? נחשון היה מתחת המים עמוק עמוק עמוק. מה זאת אומרת? זה לא הגיוני. איך כל העם נכנס ככה? בטור, והוא לא... נחשון קפץ ראשון. הגיעו לו מים עד נפש, ככה כתוב במדרש. ואז נקרא לו הים. טוב, נקרא הים, חשבתי שנקרא לכולם. לא. כל אחד הגיע מים עד פה, ואז נקרא לו הים. זאת אומרת, היה מסירות נפש כלל ישראלי. אין היגיון בזה, אין היגיון. זה היה קדוש ברוך הוא. אז זה נס. זה נס. קדוש ברוך הוא ברא את ההיגיון, זה לא הגיוני. אתה יודע מה שאתה אמרת. מה לא הגיוני? אתה גם לא אומר שיש דבר שהוא לא הגיוני. איך זה הגיוני? מה לא הגיוני? איך זה הגיוני שבן אדם, ים נקרא והוא נכנס לתוך הים? נס הוא מעל הגיוני. מה, הוא פונה פה כשיש לו מעבר יבש פה? לא, זה נקרא ים, כאילו, הנס היה שנקרא ים לכל אחד. כל אחד נקרא ים. 60 ריבו קרעים בים סוף היה.
מה, כל אחד העיגול משלו? ככה המספר הזה. מה, אז מה, מתפרסם הנס, שכל שולית בעולם. מה הבעיה, בן אדם קופץ, רואה את נחשב מן המנדר, ואז אומרים כמו, יאללה, בוא, קפוץ, יש לי זה. יכול להיות, יכול להיות. אז מה נסמן בזה? בכל מקרה, כתוב בחב"ד, בצמח צדק, כתוב, שראש השנה למסירות הנפש, שביעי של פסח. שמעתם את זה? לא. ראש השנה למסירות הנפש, זה הגדרה שלו, שביעי של פסח. זה חזק, זה הגדרה חזקה. והחידוש היותר גדול, זה שעוד משהו יתפסף. סוף קריאת ים סוף, מצרים טובים, ישראל עומדים בצד השני, ויער ישראל את כל את הישועה הגדולה אשר עשה השם במצרים, ויאמינו בהשם משה עבדו, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. ועם שלם, מקטנה ועד גדוליו, אומר שירה עליונה, שהיא אז, אז נאמר זה אז, כאילו העתיד לבוא, אז זה שמונה. זה עתיד לבוא, שעתיד עתיד להופיע. איך עם שלם יודע לשיר לפני שהוא קיבל תורה? הרי גם היו במצרים, איפה עומדים לשיר? אז זה שיר משה בני ישראל. כל משה בני ישראל שרים שירה גדולה, שיש בה המון רמזים וסודות ועומקים, לפני ולפני. תשובה, העם הזה קודם לתורה. בתוך העם הזה יש שירה. ישראל, אז ישראל, שיר אל. שמעתם את זה פעם? לא. שישראל זה שיר לקדוש ברוך הוא. התכונה של ישראל זה שיר להשם. בתוך עם ישראל יש תכונה של שירה. שהשירה היא אפילו קודמת לתורה. הקשר? וכל התורה היא באה רק לפרט את השירה הזאת. כל התורה באה לגלות בחוכמה מה בדיוק כתוב בתוך השירה הישראלית. זה לא כי נלחמת במלאכים, וניצחת? שרית, בדיוק. נו, מה קשר שיר? כן, אבל בתוך השם ישראל יש גם שיר אל. זה לא אני מצאת, זה כתוב בספרים. שיר אל. אז שואל, איך זה קשור? אם נלחמת במלאך אלוקים, ניצחת, וכן שרית באלוקים, ישראל, שורד אז מה קשר שיר? נכון, יש הרבה משמעויות לשם הזה, באמת. שיר אל. עכשיו אני אומר, טוב, אני אסיים את זה, ששירה זה דבר מאוד מאוד גדול. להתרגל להודות. להודות להשם. להיות מלא שירה. ושמחה. ולא להיות יבש. כמו צנון, ולא להיות אשכנזי. בהלל יש מלא עוד היה. אמרתי, רק גישר נהגע. אמר, אבל הלל של אשכנזים למצלם של תימנים. לא, זאת אחרי שירה. אבל מה הכוונה שירה? שירה הכוונה משהו שצריך לנבוע ממעמקי החיים. לא להיות כזה, איך קוראים לזה? הרב קורא לזה. לא להיות פרוזאי. אתם יודעים מה זה פרוזאי? פרוזה. אתם יודעים מה ההבדל בין פרוזה ל... פרוזה זה כתיבה, כאילו... כתיבה תיאור. בלי שיר. הפוך משיר. כאילו בגלל זה יש טעמים לקראת התורה. בדיוק. התורה היא שירה נקראת. כתבו לכם את השירה הזאת. אומר הרמב״ם, זה מצוות כתיבת ספר תורה. כל התורה נקראת שירה. מה התורה נקראת שירה? שירה, התורה זה הדבר הכי לוגי, הכי שכלי, הכי... לא, בתוך התורה יש מנגינה. לא רק מנגינה, לא רק פיזית, מוזיקלית. יש לה מנגינה פנימית, כי בתוך זה יש פה, אם היית קורא את התורה, היית רואה שיש פה המון לב בתוך התורה הזאת. המון עוצמה של לב. אז השיר משה בני ישראל את השירה הזאת להשם, פרשת בשלח, עוד לפני יתרו, עוד לפני שקיבלו את התורה. כי עוד לפני תורה, מה זה שם? והתורה ניתנה לו בגלל שהוא יודע לשיר. היה אחד חזקיהו המלך, שהיה צדיק גדול ותמיד חכם עצום, ולא זכה להיות משיח, בגלל שלא אמר שירה. כן, ברכות, עמוד, עין נשמעת. ככה, כן? אני לא יודע, אני שואל אותך. אני זוכר את זה מסנהדרין, אבל... זה גם בברכות. לא זכה להיות משיח, כי לא אמר שירה. אתה לא אומר שירה, אתה לא יכול להיות משיח. לעומת זאת, דוד המלך, כל חייו זה שירה להשם. תהילים, ספר תהילים. נתרגל לשיר. אדם קורא לו דבר טוב, ישיר. שיר השירים של שמונה. מה אתה עושה? אורי, אדם קרא לו דבר טוב, ישיר. קרא לו דבר שלילי, כואב, ישיר. גם כשאדם קורא לו משהו שלילי, אצל דוד המלך כתוב, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. מזמור זה שיר? מזמור? הוא שר מזמור להשם בבורכו מפני אבשלום בנו. תבכה! זה זמירה, זה לא שיר. אבל כשאדם שר להשם, הוא מתרגל לשיר להשם. יש הבדל. נכון, נכון. יש שיר, יש זמרה. נכון. מזמור. בסדר, אבל בסדר. אני אומר, העיקרון, העיקרון נכון. העיקרון אין לו הבדל. אז בחזקיה המלך אמר זמרה לשירה. אז אין הבדל. כן, כתוב שהוא זמר זמרה. כן, הוא אמר זמרה, ובגלל שהוא לא הגיע לדרגת שירה, זה דבר פרזי. כתוב הפוך. בכנף הארץ זמירות שמענו.
הארץ אמרה זמרה במקומה. לא נכון, אמרה זמרה שירה, הוא אמר זמרה, הוא לא התעלה לדרגה של שירה, ולכן זה... כאן גם דוד המלך באיזה מקום שהוא אמר דברי תורה... זמירות היו לחוקה. זמירות ולא שירות, זה אותו דבר. ואז לכן הוא לא אמר שירה בעד... זה מתקשר להודעה בשמחה ולחידוב... בקיצור, גם דוד המלך, אז יש הבדל מאוד מהותי בין... עכשיו אני רק אגיד את הנקודה, איך שרים, מתוך מה שרים, איזה מעמד נפש צריך בשביל השיר? אמונה ושמחה. אז... ויאמינו בהשם ומשה עבדו, אז זה שיר. רואים שאמונה מולידה שירה. יאמינו בהשם ומשה עבדו, אז זה שיר. אמונה מולידה. נכון. ויראו, יראו, לא ויראו בעיניים. ויראו העם את השם, כי ראו. נהיה להם יראה. אמונה, שירה. זה לא גם יראו? ראו? כי הם כולם מנביאים. ויראו. גם ראו את השם, לא? מה שראית השפחה עליה נורא... כן, אבל מה זה לראות את השם? בפסוק כתוב ראו, כאילו זו דרגה יותר גבוהה ממה שאני... אבל שם זה לשון יראה, זה הנושא, ודחיל תראה בתרגום. סוף דבר, חברים יקרים, למדנו היום שלושה או ארבעה דברים. הרבה יותר, אבל נסכם. התחלנו בחיילים, חשיבות הצבא, אבל דיברנו על זה שצבא בלי תודעה, אז הוא לא מצליח לשמור על עם ישראל. עד כדי כך. חרוב וקרת. השומרים האלה, השומרים האלה, מחריבים. כי השמירה האמיתית על ארץ ישראל, זה אחיזה במשמעות האמיתית של ארץ ישראל, במשמעות האמיתית של עם ישראל בתורה. אחד. נכון? זה עסקנו בהרחבה. אחרי זה אמרנו, לא מספיק להיות דתי. צריך תורה. כי דתי בלי תורה, זה ענפים יבשים, זה נחלים יבשים, זה בלי מעיין. אין חיות בתוך זה. חייבים תורה. למה אתה עושה? עושה בלי תורה, זה העיקר חסר מהספר. ככה חזל אומר. היית בקטע הזה. אתה לא היית, אתה לא יכול לדבר על זה. בטח שאני יכול. ואז, ודבר שלישי, אני רק מסכם עכשיו. דבר שלישי, דיברנו... סתם, לא. אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה. דבר שלישי, דיברנו על חירות בעריכות, וסיכמנו את זה הרגע, כל אחד מה זה חירות, ובסוף אמרנו גם שחירות זה... זה קצת קצת קדושה ונבדלות. חול המועד על חול ומועד. נכון, שכחתי. הלכות חול המועד דיברנו טיפה, הלכות חול המועד, מה דברים שאסורים, דברים שמותרים. ותפקידו של חול המועד זה להתוועד עם הקדוש ברוך הוא גם בחול. מה זה להתוועד? לעסוק בתורה. להיפגש, בדיוק, ולעסוק בתורה, דרך כלל בעיסוק בתורה. ולכן, אם אוכלים ושותים ופוחזים, יותר גרוע מעשיית מלאכה. אוכלים ושותים ופוחזים. לא לפחוז, לא להיות פחז כמיים. לא, דיברנו על זה. כתוב כסות נקייה במשנה. נגיד אני לובשתי בגד לבן. הרב ריה אמר, אבל זה עבודה שלי. העבודה ביקשה ממני לבוא בגד לבן. אז אני לובש בגד לבן כבר איזה 24-7 בקבוע, כאילו. יפה. מה, אתה עובד עם האמריקאים? לא, לא קשור. אני עובד באזריאלי. באזריאלי, מה זה אזריאלי? בניינים שם, בתל אביב. בתל אביב. אז קיצור... בגדם שלוש ריבוע. אז הייתי עם לבן כל היום. קיימתי, כיוונתי עם כבר לובש, כאילו, בגלל שאני לובש, אז אני כבר מסבך, כאילו, בגד חגיגי, זה לבן. וגם הייתי משנסיים כאילו כאלה, כן, זה אחלה? זה כאילו זה תפס? צריך כסות מכובדת ואכילה מכובדת. לא, צריך גם כוונה. אני אכלתי גם מכובדת, אכלתי דברים קשה כל יום. יפה. אז זה נחשב? למרות שעבדתי תוך כדי? אם מותר לעבוד או לא, זה עוד סוגיה. לא, אבל לגבי הכסות, בסדר. כן, למה? לא, כי הכריחו אותי. צריך עכשיו למצוא לו איזה משהו שלילי. לא, צריך למצוא לו משהו שלילי. לא, אורי. לא משנה מה אתה עושה. לא, זה מעניין אותי. אז יצאת ידי חובה. כן? למרות שהכריחו אותי, כאילו מה זה הכריחו אותי? אמרו לי, אתה צריך לעבוד עליו. בסדר, אז... לא, בגלל זה אני שואל. כאילו אם זה לא... לא נשמע את זה, אתה אומר, לא נשמע. לא, אני חשבתי, כאילו רציתי ללבוש את זה, ואז אמרו לי, תבוא לעבוד עליו. יותר חמור, קלות דעת ופחזות מאשר לעשות מלאכה, ככה לא כותב המשנה ברורה. כי ניכר מה שניתנו המועדות היא כדי להידבק באהבתו ויראתו ותורתו התמימה. ואחרי זה דיברנו על חירות, ובסוף דיברנו על שביעי של פסח, שכולל בתוכו שני דברים. מסירות נפש ושירה. עם ישראל מצטרף. מה התכונה הישראלית? אמרנו חסד בתחילת הפסח, עכשיו אנחנו נגיד מסירות נפש. זה תכונה ישראלית. זה תכונה שחורזת את כל הדורות. יצחק נולד בשביעי של פסח. יצחק אבינו. תכונה של מסירות נפש. מי קורא לזה? איך קוראים לשביעי של פסח? ראש השנה למסירות הנפש, צמח צדק. האדמו"ר האמצעי של חב"ד, צמח צדק, קורא לזה מסירות. ראש השנה של מסירות נפש. אלו שיבה? אה? חב"ד, אלו שיבה, לא? לא מכיר מספיק. לא מכיר מספיק. ראש השנה למסירות נפש, ואז דיברנו על שירה. מאיפה נובעת שירה? מאמונה בקדוש ברוך הוא.
חייבים להתרגל לזה, לשורר, לשמוח להשם. חברים, כיף שלמדנו ביחד, קצת לכבוד שביעי של פסח, יישר כוח גדול לכם שאתם לומדים בתורה בחול המועד. ונמשיך, נמשיך, נמשיך לגדול בתורה, ולאהוב את השם.